אין לי בעיה שיגידו מה שהם רוצים, אבל עדיין אני חייב לראות את האמת שאני רואה אותה בוודאות. אני אומר את זה ברמה של 100%, לא 99%. חד וחלק משפט תפור, אוקיי? זאת אומרת, זה משפט שמלכתחילה בכלל לא נועד להסתיים. נתניהו זה אדם ברמה של 10 רמות מעל כל אחד. כל כך חכם האיש הזה. הוא כל כך עמוק, אתה מבין? זה משחק, אוקיי? זה בולשיט וזה משחק. השיתוף פעולה בינו ובין מערכת המשפט הוא מוחלט, צריך להבין את זה. עד כדי כך שהוא זה מערכת המשפט. יש לנו עם שלם שהסכים לחיות עם שחיתות מזעזעת של מערכת המשפט וראש הרשות מבצעת ביחד. שמעת על כזה דבר? זה שבכלל העם הזה ממשיך לחיות עם הדבר הזה ויושב בשקט, זה מזעזע. עורך דין אילן ציון. היי, שלום. שלום רב, מה שלומך? מצוין, אם אני פה אז מצוין. כן. בוא נגיד ככה, אתה אחד השמות שהכי הרבה פעמים קיבלתי בקשות לארח, והרבה זמן רציתי שנקיים את השיחה הזאת, אז אני ממש שמח שזה יצא לפועל. אני אשמח להתחיל, ברשותך, ממשהו מאוד רחב. מה לדעתך הישראלים הכי לא מבינים בנוגע למערכת המשפט? קודם כל, מערכת המשפט זה חלק מתמונה יותר גדולה, צריך להבין את זה. התמונה היא הרבה יותר גדולה ממה שאנשים חושבים. פעם, לפני נניח מספר שנים, מערכת המשפט הייתה שקופה. היום יש לנו איזשהו שיפט מאוד משמעותי, ופתאום חלק אחד של מפה הפוליטית לצד הימני יותר, רואה במערכת המשפט מערכת פוליטית כזו, שבעצם משתפת פעולה עם השמאל, ונאבקת בשלטון שלו, ככה הוא רואה את זה, אוקיי? בוא נגיד שזו התקדמות מאוד גדולה. כי פעם באמת זה נראה שקוף לחלוטין, וכל החלטה של בג"ץ נראתה באמת טכנית לחלוטין, כן? והיום אנשים מסתכלים על זה אחרת, וזה מאוד חשוב, אבל, ופה בא אבל הגדול, המציאות היא הרבה יותר מורכבת מזה. זאת אומרת, מערכת המשפט, כפי שאנחנו רואים אותה, זה לא מה שאנשים חושבים, והתמונה הכללית היא ממש לא מה שאנשים חושבים. אני מדבר עכשיו משני הצדדים. היא הרבה יותר מורכבת, וכתוצאה והמורכבות הזו היא מכילה בתוכה סכנות מאוד חמורות. נדבר על ההישרדות שלנו. אז כך שאנחנו עדיין... שלנו, הישראלים כולם. כן, של כל הישראלים, בדיוק. המצב שלנו מאוד מאוד חמור, ככה אני אומר את זה, ככה אני רואה את הדברים, אני אומר את זה, אני לא אוהב להיות נביא זעם, חס וחלילה משהו כזה. פשוט אנחנו נמצאים בסיטואציה שהציבור לא יכול לראות את התמונה האמיתית, התמונה האמיתית באמת שמתרחשת. הוא התקדם, הוא עכשיו רואה, בימין לפחות רואים משהו לגבי מערכת המשפט, אבל אני מיד אדבר על העניין הזה של ימין ושמאל, מה שלא מאפשר הימין והשמאל הזה, הכיתוב הזה, לא מאפשר לציבור הישראלי בכללותו, לא לימין ולא לשמאל, אני מדבר, לראות את המציאות כפי שהיא, אותו כיתוב. אז אתה אומר שהישראלים לא רואים את המציאות כפי שהיא בנוגע למערכת המשפט? לא רואים לא רק למערכת המשפט, לא רואים בכלל, אבל מערכת המשפט, שאלת מערכת המשפט, אז דיברתי עליה. יחסית הם התקדמו, אבל הם עדיין רחוקים מלראות את התמונה הכללית. וכשאתה אומר שהמצב שלנו קשה, מצב חמור, למה אתה בעצם מתכוון? אני מתכוון למצב שאנחנו הולכים בכיוון ברור של חיסול שלנו, או השמדה של מדינת ישראל. אני לא צוחק, אני אומר, המצב שלנו חמור שבחמורים. הממשלה הזו, ובכלל, אני מדבר עכשיו, כשאני מדבר על הממשלה הזו, מדבר גם על האופוזיציה החלשה שמשתפת את הפעולה. כי למעשה האופוזיציה משתפת את הפעולה, אני אסביר גם בהמשך למה, למרות שכביכול נלחמת בה. כל הממשל הזה, נגיד את זה ככה, לא מתכונן בכלל לעוד ועוד חזיתות שהולכות ומתפתחות. למשל, הרשות הפלסטינית נתפסת אצלנו בדיוק כמו ב6 באוקטובר נתפס החמאס. הם כאילו הטובים, נכון? יש פתאום שוטרים פלסטינים, נכון? מה זה שוטרים פלסטינים? עוד פעם, זה זוכר שהחמאס היו פעם הטובים והג'יהאד האסלאמי היו הרעים, נכון? החמאס ראינו מי זה האנשים האלה, זה מפלצות הכי גדולות על כדור הארץ. אין שום הבדל בין הרשות הפלסטינית לחמאס. שום הבדל, אין שום הבדל. אני מזכיר שאנשים של הרשות הפלסטינית זה אלה שעשו את הפיגועים שפוצצו פה אוטובוסים ומסעדות ורצחו פה 1,000 ומשהו אנשים. זה בדיוק אותם אנשים, אוקיי? אלה מוסלמים שנלחמים על הארץ שלהם, בנרטיב שלהם. ואני אזכיר גם שערביי ישראל, גם הם לא שונים מהם, אוקיי? בסופו של דבר, זה אנשים הם לא רעים, אגב, עוד פעם, זה לא קשור לרוע, זה קשור להכרה במציאות. אנחנו לא מתכוננים בכלל בחזיתות האלה. אין לנו בכלל משמר לאומי. אין לנו בכלל, אנחנו ממשיכים לשתף פעולה עם הרשות הפלסטינית. גדר ההפרדה פרוצה לחלוטין, אוקיי? אנחנו ממשיכים להתנהל כאילו שום דבר לא עומד לקרות. הם עושים שם תרגילים מול הפרצוף שלנו, אותם תרגילים שעשו החמאס, ואנחנו מסתכלים, בואים בהם בעיני עגל ולא עושים שום דבר. ולמה אנחנו לא עושים? כי אנחנו לא רוצים להודות במצב האמיתי שלנו.
פה ברשותך, זה פשוט, בעיניי, אני ממש לא ציפיתי שלשם תלך השיחה כל כך מהר, כי אני חשבתי שאנחנו עומדים לדבר על מערכת המשפט. ובעצם, גם חשוב לי להוסיף שאתה בעצם היוזם של גדר ההפרדה, שאתה בעצם מדבר עליה. מדבר פה על דברים שאנחנו, הרבה כבר, בוא נגיד, הקונספציה די נשברה אחרי 7/10. אני אתן דוגמה, בסדר? אני אהיה מאוד ישיר, בסדר? אני לא אסתובב פה בשום דבר. אני רוצה לקחת את נושא החטופים, בסדר? נושא החטופים הוא, אם תסתכל על העובדות שלו, אני עכשיו מניח שאנשים רואים את השידור הזה, אוקיי, מה אפשר לחדש על החטופים, אוקיי? למעשה, הכל. כל מה שאנשים יודעים על החטופים הוא פשוט לא נכון. אוקיי, ואני מיד אסביר. תפתיע אותך. נתחיל, אני רוצה דווקא להתחיל עם, עכשיו, אני לא יכול, אני צריך פה שאנשים לצורך העניין יחשבו קצת. אני אשאל כמה שאלות, כדי שאנשים יחשבו, בסדר? אנחנו בעצם עכשיו כבר 1.5 שנה, לדעתי, משהו כזה, אני חושב, אנחנו מתעסקים כולנו בנושא החטופים. למעשה מדינה שלמה כמו פצועה כזו. יש פצע בלב של המדינה, כל אחד יש לו עם פצע, כאילו יראו בו איזה חץ פה בלב. אנחנו עוסקים מבוקר עד ערב בחטופים, שהם לא חוזרים, ומה קורה להם, והורגים אותם, אונסים אותם, עושים להם כל מיני דברים איומים, אני לא יודע, באיזשהו מנהרות בעזה, נכון? כל מקום אתה הולך יש כיסאות בכיכרות, כל שידור בטלוויזיה מדברים על החטופים, נכון? כל המדינה הזו מתעסקת כל הזמן בחטופים, נכון? זה הגיע למצב שאפילו משפחות החטופים קוראים לנשיא טראמפ להתערב שיציל את החטופים, נכון? ועכשיו אני שואל שאלה, איפה החטופים? איפה הם? מה, הם על הירח? הם באיראן? הם בצפון? איפה הם נמצאים בחטופים האלה, אתה יודע? איפה הם נמצאים? פזורים כנראה בכל מיני בתים. לא כנראה, בוודאות. כן. נמצאים, בוא נגיד ככה, עד איזה מרחק מהגבול שלנו נמצאים? כולם. עד הקצה. עד 7 קילומטר מהגבול. כל החטופים שמדובר על המדינה שלמה מתעסקת איתם, כולם מצויים עד 7 קילומטר מהגבול שלנו. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? הרוחב של רצועת עזה הוא 7 קילומטר. כלומר, במקרה הכי גרוע, כן? החטוף נמצא עד 7 קילומטר מהגבול. הבנתי. אוקיי. עכשיו בוא נחזור רגע ל7 באוקטובר, בסדר? 7 באוקטובר, זוכרים שלנו, עשו את ההתקפה ב7 באוקטובר, ואז בעצם המדינה עשתה גיוס כזה כללי, וגייסו 350,000 חיילים. בואו רגע נבין, צה"ל נחשב לאחד הצבאות החזקים בעולם, אוקיי? 350,000 חיילים זה משהו כמו לכבוש עד טורקיה וסודן כזה. זה תבין, זה היקף הכוחות. אנחנו עם כוחות הרבה יותר קטנים, כבשנו מדינות, אוקיי? זאת אומרת, הצעד הנדרש וההגיוני, נניח אני עכשיו אעבור נושא, למשל, נניח לצורך העניין חוטפים את הבת של מישהו מאיתנו, עכשיו אני אקח דוגמה, נכנסים הביתה יום אחד, נכנסים לחדר שנה של הבת, חוטפים אותה, החוטפים הולכים ובורחים לאיזה בניין במרחק של 5 קילומטר ממך, בסדר? 7 קילומטר ממך. אתה יודע איפה היא נמצאת הבת עם החוטפים, אתה מתקשר למשטרה, המשטרה אומרת, באמת, נכון, ראינו באמת, הם בתוך הבניין, אין בעיה, ואז המשטרה מגיעה לבניין הזה, והיא מסתובבת מסביב לבניין, מתמרנת מסביב לבניין, היא לא כובשת את הבניין. אתה שמעת על כזה דבר בעולם? שהמשטרה תשב 1.5 שנה ותיתן לבת שלך להיות עם החטופים, ותסתובב מסביב לבניין, ותטפס בבניין? אין כזה דבר, אוקיי? יש פה משהו מוזר, ואני עוד פעם משתמש בכוונה, אני יודע את התשובה. אבל אני אומר שיש פה משהו מוזר. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שעומדים לנו החטופים העיקריים שלנו, אנחנו יודעים שהם נרצחים, נאנסים, עושים להם דברים איומים ונוראים, אנשים ראינו מה עושים ב7 באוקטובר, הם נמצאים במרחק של פחות מ7 קילומטר מהגבול שלנו, ואנחנו עוד לא השתלטנו על השטח. איך זה יכול להיות? איך אתה מסביר את זה? אני יודע את התשובה. אני בכוונה אומר את זה ככה. אני רוצה לגרום לאנשים לשאול את השאלה. אני אבוא ואגיד פה דברים מאוד מוזרים במפגש הזה. כן. דברים שאנשים יאממו אותם, אנשים לא יאמינו מה שאני אומר. גם קשה לאפיין אותך, מאיפה אתה מגיע, אני יודע, אבל זה רגע חשוב, שפשוט לפעמים עדיף לא לאפיין מישהו, ועדיף להקשיב למישהו. לגמרי. אוקיי? אז המישהו הזה בא וטוען, אני בא וטוען, ואני אסביר אחר כך מיד איך זה עובד, שאנשים ניתנים להיפנות. חברות ניתנות להיפנות. אוקיי? אני מסביר, הייתה לי הרצאה עכשיו, שאולי 1.5 שעה שעסקה בתודעה, אוקיי? בתודעה, בתורת התודעה, קראתי לזה גבולות התודעה ותופעת הפיל שבחדר. ממש ניתחתי לעומק את התופעה של הפסיכולוגיה החברתית הזו. יוצא פה מצב בלתי נתפס. עם שלם כאילו לא מבין
לא מבין, תקשיב טוב, לא מבין, שהוא היה צריך לכבוש מזמן את השטח הזה כבר. לא רק זה שהוא לא מזמן כובש, הוא גם אנחנו עושים דבר, המצאה מדהימה עולמית שלא שמעתי עליה מעולם, קוראים לזה תמרון. שמעת על תמרון? אני לא שמעתי את המילה הזו בחיים. היא הומצאה פה. תמרון זה מין טיול כזה עם החיילים, שנהרגים לך חיילים, תקשיב טוב, נהרגים חיילים, אתה חוזר, יוצא מהשטח ולא כבשת כלום. כלומר, לדעתי, אני לא זוכר כמה כבר מאות חיילים נהרגו בעזה. זאת אומרת, אם החיילים שנהרגו כבר בעזה, יכולנו לכבוש את זה פעמיים כבר. אתה יודע מה? פעם. או, אתה יודע מה? 80%. אין לנו, אנחנו לא כבשנו את עזה. עכשיו, לא רק שלא כבשנו את עזה, אנחנו מספקים לעזה כל הזמן, כאילו כבשנו אותה, מספקים לציוד הומניטרי, תבין. יש פה דברים ברמה של הזיה מוחלטת, תקשיב. עכשיו, אתה אומר, איך זה יכול להיות? מה, לכאורה, אנשים אינטליגנטים, נכון, איך זה יכול להיות? מה, עכשיו יושבים אנשים בשמאל גם, אלופים, נכון, הם משתפים את זה פעולה, יושב רמטכ"ל, אלופים. איך יכול להיות? איך הם משתפים את זה פעולה, נכון? זה יכול להיות דבר כזה? התשובה היא, נעוצה בשאלה שאנשים חושבים שזה לא יכול להיות. למה אנשים חושבים שזה לא יכול להיות? הם חושבים שבטח יש להם, הם חושבים שבטח הם, כל אחד חושב בצורה עצמאית, נכון? ככה אנשים חושבים. שהם שולטים, שכל אחד יש לו את הדעה העצמאית שלו, ככה אנשים חושבים. אבל, וזה בדיוק הנושא שדיברתי עליו, זה לא נכון. אנשים אין להם את הדעה העצמאית באמת שלהם, למעשה אנשים יש להם את הדעה, אני אפתיע, את הדעה של הקבוצה שמשתייכים אליה. אוקיי? ובכל מקום בעולם, תבדוק אותי, כל חברה דמוקרטית, כל מקום, הבטחה שלי, תבדקו אותי, כל חברה דמוקרטית מתחלקת לשני חצאים, ימין ושמאל. לך לארצות הברית, תראה דמוקרטים ורפובליקנים, נכון? לך לאנגליה, תראה שמרנים והלייבורים. יש אפילו באותו בניין, הפרלמנט מחולק לשניים, עומדים אחד מול השני. לך לטורקיה, למרות שנשמעת לא דמוקרטיה, הבחירות הסתיימו 50.2 על 49.8. אצלנו הבחירות תמיד הן 50-50, אפילו הבחירות האחרונות הם היו 50-50, למרות שהשעה 64 מנדטים לימין, השמאל קיבל יותר קולות בפופולר ווטס. בארצות הברית, אותו דבר, תסתכל תמיד 50-50. תבדקו אותי, זו תופעת טבע אנושית. זה משהו בבסיס הקיום שלנו. והסיבה לזה, אגב, היא נובעת מכך, שתמיד כל חברה אנושית חייבת להיות במצב של שיווי משקל, כדי שלא ייווצר כוח חזק מדי שיעשה לה דיקטטורה, אוקיי? לכן תמיד בכל מקום אתה תראה שימין ושמאל 50-50. ולכן זה מה שקורה. עכשיו, אז אתה אמרת את זה בגלל שזה הקבוצה... יפה, זה הקבוצה עכשיו, בדיוק. אז עכשיו לא סתם הזכרתי את הקבוצות האלה. הקבוצות האלה אמרתי שנמצאות בכל מקום. ודרך אגב, משתנות. דרך אגב, תמיד זה ימין ושמאל. ימין, ודרך אגב, בכל חברה יש קבוצה שכאילו, תלוי איך מאפיינים אותה, בדרך כלל היא תהיה יותר נניח אולי פטריוטית כזו, אולי בדרך כלל זה יקרה ככה, ואחת תהיה יותר אינדיבידואליסטית אולי, אבל לא יודע, לא תמיד זה יהיה ככה. כי הרעיון של הקבוצות הוא בעצם לא איזה ניתוח של המציאות מעמיק, זה לא שמישהו מתעמק במשהו, בואו נבין. זה עניין של שיוך חברתי, בדיוק, זה זהות, אוקיי? כן. ולכן, באופן נורמלי, אם החברה היא מתנהלת בצורה נורמלית, כן? אז שני החצאים, למשל, צריכים לדעת שצריכים לשרוד, אז הם סוגרים על משהו של, סליחה, של הישרדות או לשרוד, כן? אבל יש מצבים, ואני טוען שזה המצב בישראל, שהוא לא נורמלי. שמישהו מתערב במצב הזה. אם מישהו יתערב במצב הזה, והוא יודע לשחק עם זה, ואני מיד אסביר איך עושים את זה, הוא יכול לעוות את כל הסיטואציה, אוקיי? אני אומר פה דברים מאוד מאוד חמורים, אגב, כן? ואני לא אומר בכוונה אותם במפורש, אוקיי? כי יש דברים שאני לא יכול להגיד אותם במפורש, אני מסביר אותם, אני צריך להגיד, לא בגלל שאני לא יודע אותם, אני יודע אותם מצוין, אבל אני לא יכול להגיד אותם כי אנשים לא בשלים לשמוע אותם. אני אפתיע אותך. אנשים צריכים לעבור איזה תהליך באופן עצמאי למצוא את התשובות. מה שאני טוען, אגב, שכל האנשים יש להם את כל התשובות. בתת מודע, אבל לא במודע. בשביל להעביר משהו מהתת מודע, שהם יודעים למודע, שהם מכירים בזה, זה תהליך שהוא תהליך שאדם צריך לעבור, חברה צריכה לעבור אותו, ואתה לא יכול לבוא ולהגיד לה את התשובה. אני אחר כך אתן דוגמאות לזה, אני בדיוק, זה הנושא של ההרצאה שלי. אפשר לשאול דברים בנוגע לכל מה שאמרת, יש לי מלא שאלות. מעולה, בטח. אז אוקיי, דבר ראשון, אתה אמרת משהו מאוד מאוד נחרץ בנוגע לסיבה שלא הולכים לכבוש את עזה. ואני חושב שאתה בעצם תיארת מצב שיש איזושהי אג'נדה שגורמת לא לעשות את הדבר שאתה קורא לו מובן מאליו. לי נכנס שם העניין של ארצות הברית, שאם מי שלא מאפשר לדבר הזה לקרות. אבל מבפנים, אני רוצה שתסביר לי... לארצות הברית אני רוצה להתייחס גם. כן, זה פשוט, זה בדיוק העניין, זה מחולק, שבעצם
מצד אחד ארצות הברית לא נותנים לנו, מצד שני אני רוצה שתסביר לי למה זה מבחינתך כזה מובן מאליו. למה זה ברור שזה מה שצריך לקרות? אוקיי, תראה, אני אגב התראיינתי, אני לא מאלה שאנחנו מדברים בדיעבד. אני אצלי כל דבר שאני אומר אותו גם בזמן אמת. אפשר לבדוק אותי, אני לעולם לא סותר את עצמי, לעולם פעם אחת לא סתרתי את עצמי, וכל דבר נאמר בזמן אמת אמיתי לגמרי. אתה גם מאוד זהיר במילים שלך. לא, אני אגב, אחד האנשים שהכי לא זהירים במילים שלי, שאני אומר את זה לפעמים בצורה שהיא, אתה יודע, היא הדרגתית, כי אני לא יכול להגיד את הכל. אבל אני ממש אחרי 7 באוקטובר התראיינתי, כבר התראיינתי בכל מיני ערוצים, באותם מקומות שאני מופיע, שאני מסכים להופיע או רוצה להופיע, מכירים אותי. ואמרתי, מה זאת אומרת? זה דבר פשוט בעולם. קרה דבר נורא והיום, כן, אבל דווקא בדברים איומים ונוראים, הפתרון הוא מאוד מאוד פשוט. ברור לחלוטין שהחמאס, כמה דברים עקרוניים. החמאס ברור שלא יכול להתקיים יותר. זה דבר ראשון, הוא לא יכול להתקיים יותר בשום אופן. הגוף הזה לא יכול לשרוד יותר. אם החס וחלילה החמאס הזה ישרוד, אנחנו אכלנו אותה. זה אומר שבעצם הגוף הזה הצליח לעשות לנו את הפשעים הכי חמורים כמו שואה, והוא ממשיך לשרוד. אז קודם כל, דבר ראשון, פר הגדרה, אין יותר חמאס, אין דבר כזה. דבר שני, ברור שאין דבר כזה להפקיר את החטופים. ברגע שהחטופים נחטפו, צריך מיד לכבוש את האדמה שמתחתיה הם נמצאים. מיד דבר ראשון, להכריז עוצר ולדרוש מאותו גוף שמחזיק אותם מתחת לאדמה, בוא, אתה תוציא אותם עכשיו החוצה, ומי שלא יצא עכשיו, מי שיצא בחיים, אנחנו נכון אותו. כל השאר מתים, נורא פשוט. רגע, כמה אתה פשוט חושב שאנחנו מסוגלים לעשות את זה? מה זאת אומרת? אני אפילו אומר שהשאלות שלך, אני אומר, נובעות בדיוק מאותה שטיפת מוח שאתה עברת, אותה היפנוזה. איזו? זה בדיוק, אתה לא יודע שזה היפנוזה, נכון? ברגע שעושים לך היפנוזה, אתה לא יודע שזה היפנוזה, אתה חושב שזה רעיון שלך. לא, אני אשמח שתסביר לי. אבל בוא תסביר לי איך זה, תסביר לי, זה נראה לך הגיוני, הרצועה של 5-70 הזה, 7 קילומטר רוחב, אחד הצבאות החזקים בעולם, אתה לא מסוגל לכבוש את השטח, להשתלט, לא הבנתי את הבעיה שלך. אולי אנחנו לא אחד הצבאות החזקים בעולם כמו שזה נראה. קודם כל, ודאי שאנחנו אחד הצבאות החזקים בעולם. יש לנו טנקים, מטוסים, אנחנו תוקפים באיראן, בתימן. נו, ברור שאנחנו אחד הצבאות. אני מזכיר לך שבמלחמת יום כיפור, שהיינו חלשים הרבה יותר מאשר היום, כבשנו מדינות, אוקיי? כן. עשינו ב-67, כבשנו את כל ב-6 ימים כבשנו פי 3 מהשטח שלנו, נכון? אז השטיפת מוח שעברתי, מה שגורם לי לחשוב שזה משהו, איזה אתגר גדול בכלל. זה לא שטיפת מוח שאתה חושב, אני מיד אסביר איך היא קורית, אוקיי? אני אשמח שתסביר. אני מיד אסביר איך היא קורית, אבל מה זאת אומרת? זה דבר המיידי. אין בכלל שאלה פה. זה כמו שאתה משטרה תגיד, אם אני יכולה לכבוש את הבניין, ברור שאתה יכולה לכבוש את הבניין. המשטרה יכולה לכבוש את הבניין עם החוטף, ודאי שהיא יכולה עם משטרה, נכון? יש לה כוח לשבור את הבניין. נכון, יכול להיות שחלק מהחטופים יהרגו, יש מצב, נכון, יכול להיות, כן? אבל אני מזכיר לך שבשנת 76, מבצע אנטבה, לא רק שהיו לנו 100 חטופים ממטוס, שישב במדינה זרה, תחת שלטון של אדם שקראו לו אידי אמין דאדה, מדינת אויב היא הפכה בעצם. אנחנו שלחנו את סיירת מטכ"ל עם מטוסים לשם, בעצם כבשנו שדה תעופה ושחררנו את 100 חטופים. ב3 קורבנות לדעתי היו שם. זאת אומרת, אם יש מישהו, הלא באופן יחסי למשל לאנטבה, כאילו זו דוגמה, זה הדבר הכי קל בעולם, אוקיי? עכשיו, זה לא שאתה ניסית ונכשלת. אתה פשוט לא עשית. אוקיי? עכשיו, הסיפור הזה, אני אומר לך, הסיפור הזה של ארצות הברית, יותר מזה אני אומר לך. אני מצאתי אפילו את הציוץ הזה, ב-15 באוקטובר, אל תפוס אותי במילה, לדעתי 15 באוקטובר, אפילו גם צייצתי על זה והתראיינתי. כתבתי קודם כל, מה זאת אומרת, דבר ראשון, לא צריך לעבוד 4 דקות, דבר ראשון, אתה צריך מיד לתפוס את ציר פילדלפי, מיד, אני הכרתי ציר פילדלפי גם בלי, גם למרות שאני אזרח. אמרתי מיד שציר, ולמרות שאני לא עכשיו איזה אלוף או משהו כזה, כן? אבל זה דבר שכל אחד אמור לדעת אותו. אמרתי, ציר פילדלפי עמוס במנהרות, חייבים לתפוס אותו מיד, כי דרך שם עבר הנשק. קודם כל צריך לסגור מיד ולחתר את הרצועה, ומיד אחרי זה צריך להשתלט על הרצועה, להכריז עוצר כשהם מתחת לאדמה, וקודם כל לנסות כמה לחלץ החטופים, דבר ראשון. דבר שני, אין יותר חמאס. הרצועה צריכה להיות מפורזת, לא אמור להיות שם רובה אחד, רימון אחד וחייל חמאס אחד, לוחם חמאס אחד. וכמובן צריך להרוג שם את חיילי החמאס. המדהים הוא שאני עוד כותב, אומר לך, אני עוד כותב אז, דרך כמה ימים אחרי זה, שאני מעריך שבנימין נתניהו לא יעשה את זה. יותר מזה, אומר גם שהוא ידבר בעד, ובפועל הוא יכשיל את זה בעצמו, שים לב מה אני אומר, יכשיל את זה בעצמו, ואני גם אומר שהוא יתלה את זה בארצות הברית גם. מראש אני אומר לך. תקשיב, אין פה שום דבר מפתיע, אוקיי? עכשיו, הדבר שהדהים אותי, אני חייב לומר, זה איך אף אחד לא, איך כולם אכלו את זה.
איך כולם קיבלו את הרעיון הזה? עכשיו, הרבה אנשים מתבלבלים. אנשים שואלים אותי ישר, למה שיעשה כזה דבר? נכון? זו השאלה שקופצת, למה שהוא יעשה כזה דבר? הלוא אם זה דבר שיוביל למות החטופים, נכון? יוביל למות החטופים, אז למה שהוא יעשה כזה דבר? דרך אגב, זו אחת הטעויות של אנשים בכלל בחיים לנתח דברים. הם מנסים להבין למה, לפני שהם הבינו מה. קודם כל, תלמד, אנשים, אני מציע לכולם, להתחיל להסתכל על מה, לפני ששואל על למה. אני יכול להגיד לך, העיסוק שלי, אני, בחיים הרגילים, אני 28 שנה עוסק רק בניהול משפטים, אוקיי? הרבה מאוד פעמים אומרים לי, מה הבן אדם הזה הוא ככה וככה, ואני אומר, תקשיב, אני לא יודע אם הוא ככה וככה, אתה חושב שהוא ככה וככה, אני לא יודע אם הוא ככה, אני רוצה לדעת מה הוא עושה, ואני מסתכל על מה שהוא עושה, אני רואה, הדברים לא מסתדרים עם מה שאומרים לי לבן אדם. עכשיו, עם מה אני הולך? אני שואל אותך, עם מה שהוא עושה, או מה שמישהו חושב עליו? אני הולך עם מה שהוא עושה. והרבה פעמים, אחרי שאני יורד לשורש של מה שהוא עושה, אני פתאום מבין שהוא מישהו אחר ממה שאני חשבתי, אוקיי? אני בכוונה אומר את זה בצורה הזו, ולא בצורה יותר מפורשת, אבל אני אומר שאותי כרגע לא מעניין למה הוא עושה. אותי מעניין מה הוא עושה, אוקיי? ואני אומר בוודאות מוחלטת, לא 99%, 100%, ואני מיד אדגים לך איך, הוא זה, היחיד אגב, לא אף אחד אחר, הוא זה שגרם שאתה לא תכבוש את עזה. עכשיו אני אסביר לך גם מיד איך. איך יכול בן אדם, לכאורה מה יאמין, וגם לא בצורה מפורשת גם, לגרום לזה שיעשו פעולה מסוימת, וכולם גם יתלהבו ויסכימו עליה. איך זה יכול להיות? זה דורש הבנה מעמיקה של תורת התודעה הקבוצתית. וזה מה שאנשים אין. אם אתה זוכר, אמרתי שיש לך 50-50, נכון? שתי קבוצות, נכון? ימין ושמאל, נכון? יש חוק מאוד חשוב בימין והשמאל הזה. קודם כל, יש מושג, אני רוצה להזכיר אותו בהקשר הזה, זה מושג שאני אוהב להשתמש בו, מושג במדע המדינה, שנקרא חלון אוברטון. לא יודע אם שמעת עליו? חלון אוברטון זה מושג שמתאר את טווח הדעה הלגיטימית בחברה. זה נכון, יש טווח מסוים של דעה לגיטימית, אוקיי? מה שהמדע המדינה לא יודע, או לא הסביר אף פעם, אבל אני מסביר, שהטווח הזה של הטווח הדעה הלגיטימית, חלון אוברטון, באמת מצוי איפה? בצורה נורא פשוטה, בין שני הגושים של הימין והשמאל. עכשיו, מאחר שבכל מדינה יש ימין ושמאל, באמת בכל חברה כזו, בטווח הלגיטימית, יש באמת טווח דעה לגיטימי, הוא נמצא בדיוק שם. ואם אני אשווה רגע את ישראל עצמה, ניקח אותה 50 שנה אחורה, לשנות ה-70, אני חייתי שם בשנות ה-70, בתור ילד. אתן לך דוגמה, בשנות ה-70 למשל חטפו את הספורטאים שלנו במינכן, בשנת 72. הייתי אז ילד בן 6, אני זוכר טוב את האירוע הזה. אירוע קשה מאוד. וכשחטפו אותם, והיו 11 ספורטאים במינכן, אף אחד במדינה הזו, תקשיב, לא עלה בדעתו, לא עבר לו בראש, לשחרר מחבל אחד. הם רצו לעלות אחרי איזה 200 מחבלים, משהו כזה, ששחרר עבור 11 ספורטאים שלו במינכן. איזה לשחרר? באנטבה חטפו 100 ישראלים במטוס, כן? ישבו בזה. הם רצו לשחרר 50 מחבלים. 50 תמורת 100. לא היה ישראלי אחד, תקשיב טוב, שזה בכלל חצה לו את המוח לשחרר מחבל אחד. המושגים שלנו אז היה שירגו את כל הישראלים, אנחנו מחבל אחד לא נשחרר. זה המושגים שלנו אז, אוקיי? עכשיו, היום המושגים הם שמי שיעז להגיד שלא משחררים את כל המחבלים עבור 3 חטופים בחיים, הוא לא יכול לדבר, נכון? זה מה שקורה. זאת אומרת, אנחנו בעצם נמצאים עכשיו, איפה האמת? יש אמת? אני שואל. מה האמת? מצוין, אתה עונה מצוין. אין אמת. אין, כן. האמת היא שאין אמת. כל מה שיש זה דעה אז, ויש דעה היום. השאלה היחידה עם הדעה הזו, איזה דעה תורמת להישרדות שלך? זה הכל. זו השאלה שאתה צריך לשאול את עצמך. מה תורם לך יותר להישרדות, נכון? עכשיו, אני חושב שכולם יסכימו איתי, שתורם לך להישרדות העתידית כעם, לא כפרט, כעם, זה שאתה לא תסכים לשחרר. אוקיי? אם לא תסכים לשחרר, אז גם אתה תוריד את המוטיבציה שלהם לחטוף עוד אנשים, נכון? וכו', דברים כאלה. אז השאלה היא אבל אחרת, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות שאז, לפני 50 שנה, אף אחד לא חצה לו את הראש, נכון? ופתאום היום כל אחד אומר, תשחרר את כל המחבלים, נכון? איך זה יכול להיות? התשובה היא חלון אוברטון. התשובה היא אותו ימין ושמאל. כי אז אני מזכיר, הממשלה בתקופה של מינכן במבצע אנטבה הייתה ממשלת שמאל בכלל. ממשלת השמאל של אז לא הסכימה לשחרר מחבל אחד. עכשיו אני שואל, אם השמאל לא הסכים לשחרר מחבל אחד, הימין הסכים לשחרר מחבל אחד? ברור שלא. כי הימין הוא תמיד ימין לשמאל. אבל היום, הימין הוא כן בעד לשחרר את כל המחבלים. איך אנחנו יודעים? מי עשה את עסקת שליט? הימין. כן. לכן הימין מוכן לשחרר את כל המחבלים עבור זאת ראש ממשלה גם, עבור מחבל אחד. לכן איפה יהיה השמאל? מה זאת אומרת? עכשיו שחרר את כל המחבלים, לא לחכות ולא שום דבר, נכון? אפילו הנה אנחנו רואים
זאת אומרת, אנחנו בעצם, למעשה, הדעה של הציבור נקבעת לא על ידו באמת, היא נקבעת על ידי המיקום של שני החצאים האלה. עכשיו, נכון שכל אחד חושב שוואו, אני בטח המצאתי דעתי, נכון? גם אז כל אחד חשב שהוא המציא את דעתו, אבל למרות זאת, אותם אנשים בדיוק, אז אמרו משהו הפוך לחלוטין, נכון? והיו משוכנעים בשיא הרצינות שהם אומרים את האמת, נכון? זאת אומרת, מה שאני מציע לומר, וזה מה שאני רוצה להגיד, אם מישהו ברמה התיאורטית יכול לשלוט על המיקום של החלון הזה, של הדעה הלגיטימית, הוא יקבע לך את הדעה שלך. ואתה טוען שבנימין נתניהו יכול לשלוט בחלון אוברטון? ודאי. אני אסביר גם איך. ובכן, איך החלון אוברטון הזה זז? אנחנו יכולים להבין עכשיו. החלון זז בצורה נורא פשוטה. בוא ניקח דוגמה. אם אני אקח עכשיו, לצורך העניין, אם השמאל נניח יזוז פתאום ימינה. בסדר? נניח אני אקח איזה, סתם דוגמה, נניח נוחת בשמאל, מנהיג כריזמטי באמת כזה, נניח כמו בן גוריון, כן? אתה יודע שבן גוריון, אגב, היה הרבה יותר ימני מהימין הקיצוני של היום. הוא גם יותר שמאלני מהשמאל של היום. אני לא יודע מה זה... סוציאליסט. אני לא מסכים עם המושג הזה בכלל. אני מדבר עכשיו ימין במובן ביטחוני. עזוב, כל המושגים האלה של המדע המדינה, עזוב אותם. הבנתי. כולם מבינים למה מדבר. בן גוריון בכלל חשב שצריך לעשות, לפנות את המדינה עשה כל פעולות כאלה, כן? לא רוצה לדבר על זה, אוקיי? אבל הוא היה בן אדם הרבה יותר ימני מאשר אנשים היום, וגם מאוד פרקטי. עכשיו, הוא היה גם בן אדם מאוד כריזמטי, בן גוריון הזה. אז אם בן גוריון הזה נניח היה נוחת פתאום היום בשמאל, נכון? ונניח היום, אבל צריכים גם להריץ אותו, זה לא סתם. היום יש איזו הרצאה מטורפת לבן גוריון הזה, אוקיי? בן גוריון הזה יכול להגיד פתאום, רגע, סליחה, מה הולך פה, סליחה? מה עושים פה? מה זה ראש הממשלה הזה? מה הוא משחרר פה את כל המחבלים? מה פתאום? לא צריך לשחרר מחבל אחד. צריך לכבוש את עזה עכשיו. נניח לא אומר כזה דבר. התוצאה של זה הייתה שהשמאל, עכשיו, לא אם מעיפים אותו בגלל זה, כי הוא נורא כריזמטי, נכון? כי אחרת, אם תבוא עכשיו, תביא איזה לפיד כזה, או מישהו חלש כזה, או גנץ, הם לא יכולים לבוא ולהגיד את הדברים האלה, כי 2 דקות אחרי זה נותנים להם ביתה בהשוואה, הם הולכים הביתה, נכון? אתה צריך מישהו מאוד חזק שמעריצים אותו, יותר מעריצים אותו מהדעה של הצד, נכון? אז אם יעריצו את הבן גוריון הזה, הוא יגיד, טוב, לכבוש את עזה ולא משחררים מחבל. הוא בשמאל בכלל. עכשיו, מה יקרה לימין במצב הזה? אני שואל אותך שאלה, מה יקרה לימין? האם הימין יוכל להחזיק בדעה שלו? מעניין. התשובה היא לא. למה? יותר אני אגיד לך מזה. השמאל והימין לא יכולים להסכים שהצד השני יקבל את העמדה שלהם. כל הרעיון הוא פה על השתייכות קבוצתית, נכון? כן. אז אם אני בימין פתאום שומע שהשמאל השתווה לדעה שלי, או לקח אותי ימינה, אני חייב מיד לתפוס מיד את העמדה, אני חוזר, גם זז ימינה. לכן הימין, במצב הזה אומר, לא משחררים מחבלים, ודאי צריך לכבוש את עזה רק יותר מהר. הוא חייב לעשות את זה, אוקיי? הכלל הזה עובד גם הפוך. וזה בדיוק מה שקרה עם בנימין נתניהו. בנימין נתניהו זה בן אדם שהצליח ליצור מעמד מיתי בימין. שאתה אומר, הכריזמה שלו חוצה את גבולות ההיגיון של מה זה ימין בכלל, ואז מצביעים לו בלי להבין שזה סותר אולי את האג'נדה עצמה. כן, אני אגיד את זה בצורה קצת אחרת, מיד אני אסביר גם איך זה קרה, אבל בנימין נתניהו זה אדם שהדעות שלו למעשה, אם אתה מסתכל, אני לא אוהב להגיד דעות, כי בעיניי הוא אופורטוניסט מוחלט, אבל בוא נניח לצורך העניין, הדעות שהוא מחזיק בהם, הן דעות של שמאל קיצוני פחות או יותר, אם תסתכל. חד משמעי ליברלי מאוד. אני לא אוהב את המילה ליברלי, ליברלי זה כאילו לתת איזשהו ציון. אני מסתכל מבחינת המפה, הבן אדם הזה בעד, בוא נעשה ככה, הוא בעד שחרר מחבלים, הוא בעד לממן ארגוני טרור, אם יש צורך כזה או אחר שהוא טוען, לא חשוב, לא ניכנס לזה כרגע. הוא בעד למדינה פלסטין, כבר דיבר על זה, נכון? הוא בעד, אני מסתכל על הדברים שלו, בוא'נה, זה מה שהיה פעם מרץ, אפילו, אני הייתי מצביע פעם מרץ, כן? עוד שמרץ הגדולה, מרץ לא הייתה איפה שנמצא נתניהו, אני כבר אומר לך. עכשיו, איך זה יכול להיות שהימין עדיין הולך אחריו? זה גם, אתה עכשיו, האוזניים ששומעות את מה שאתה אומר, ותומכות בנתניהו, וזה רבים מאוד מהמאזינים, יהיה להם ממש צורם לשמוע את מה שאתה אומר. ברור, ודאי. ודאי, ואני אגב לא משלה את עצמי, בשלב הזה שאני אומר את הדברים האלה, אנשים ממש נוטשים, כל אחד יכול לנטוש או לא לנטוש, ואת האמת צריך להגיד, נכון? אני אומר את זה גם בטוויטר, אז יש פה וצום אנשים שנוטשים, יש הרבה אנשים שממשיכים להאזין עם אוזן אחת. למה הם מאזינים עם אוזן אחת? כי הם יודעים, ואני אומר את זה טוב טוב למאזינים, הם יודעים בתת מודע שאני צודק. זה מרגיז אותם נורא, שאני מנסה להעביר להם את זה מהתת מודע למודע. את הפעולה הזו של ההכרה, אבל הם יודעים שאני מרגישים בפנים איפה שאני יכול להיות צודק,
ולכן הם ממשיכים להאזין. אבל הם עדיין לא יכולים להיות שם, בגלל שהם צריכים לראות שעוד אנשים מצטרפים. אתה בעצם אומר שצריך מנהיג יותר ימני מבנימין נתניהו. לא, אני לא אומר את זה. אוקיי. אני אומר, אני רוצה קודם כל לבוא, אני בכלל לא מדבר ברמה הזו. הגענו לשיחה הזאת מתוך זה ששאלתי על הנחיצות של לכבוש את עזה בכלל. יפה, אני יודע, אבל הנקודה הזו היא מאוד מאוד קריטית. תראה, אני רוצה לבוא ולהגיד משהו. זה לא הבעיה, מה אנשים תמיד עושים רדוקציה לדברים? אתה בעד או נגד? או משהו כזה. כן, זה בדיוק הקטע. אני אומר שחלק מהסיפור פה, זה הרדוקציה שעשו לסיפור פה בין כן ביבי או לא ביבי. זה הדבר הזה, הדבר הספציפי הזה בין שתי הקבוצות, ברגע ששמת את נתניהו כקו הגבול, דרך אגב, שמת את נתניהו, זה לא אומר שהוא לא אחראי לזה, דרך אגב, אני כבר אומר, אוקיי? בואו רגע נגיד. אבל אני אומר כמה דברים לנתניהו. קודם כל, נתניהו זה אדם ברמה של 10 רמות מעל כל אחד. אנשים לא יודעים את זה, אני כבר אומר לכם, האיש הזה הוא גאון על. כן. אבל הוא לא גאון על ממש שאתם בכלל חושבים. זה בן אדם שהשליטה שלו בתודעה היא מוחלטת. אתה יודע, אני עובד, יש לי חבר, שאני עובד איתו בכל מיני נושאים שקשורים לתודעה, שהוא מהפנט על. יש אנשים מעטים מאוד בעולם, אין רבים בעולם, אני אומר, שמהפנטי על. זאת אומרת, זה בן אדם שמסוגל, לצורך העניין, לדבר איתך ולהדביק אותך לקיר, לא רק לדבר איתך, או למחוק לך את השם שלך, או לשכח כל מיני מספרים. אתה לא תאמין איזה יכולת יש לו. והיכולת של האנשים האלה היא כל כך מדהימה בלהבין את נפש האדם ולהפעיל אותה. ואני לומד ממנו הרבה דברים שקשורים בתודעה. והוא אמר לי, אתה רוצה, סתם כדי תוך כיסה, הוא אומר לי, אתה יודע, דיברנו על 2 מילים על נתניהו. הוא אומר לי, אתה יודע שנתניהו הוא מהפנט? הוא אומר לי. לא אמר לי מה. את ההמון. הוא אמר, הוא זיהה אותו כמהפנט. הוא אומר, אתה רואה שהוא מדבר? נתניהו הוא מהפנט. אי אפשר בכלל להשוות אותו לכל אדם בשטח, צריך להבין. עכשיו, נתניהו שולט במה שנקרא חלון אוברטון. זאת אומרת, הוא יודע שברגע שהוא לוקח את הימין שמאלה, אוקיי? למעשה אין לשמאל איפה להיות. השמאל בעצם הופך, לשמאל יש אזור מאוד מאוד צר להיות בו, ולכן אתה רואה שהשמאל הולך ונהיה עזוי יותר ויותר. כי לשמאל אין ברירה, כי השמאל לא יכול לעקוף את הימין מהימין, אוקיי? נתניהו חונה, הימין חונה בעמדת שמאל קיצונית אפילו, אוקיי? עזויה. אבל הנקודה היא שהיא גם לא הישרדותית. כי התוצאה שלה היא בעצם שאנחנו הפקרנו את החטופים, שאנחנו לא כבשנו את עזה, שהחמאס לא חוסל, ואני יכול למנות פה המון דברים. עכשיו, למה הוא עושה את זה? אני לא רוצה להסביר למה, זה לא מעניין אותי כרגע. אני רוצה להסביר מה הוא עושה. אוקיי? ומה שהוא עושה הזה גורם לנו למצב, ועכשיו גורם לי, אני יכול להגיד לך, שלא רק שאנחנו לא כובשים את עזה, אנחנו מפציצים את עזה במכוון כל הזמן, ומפציצים את לבנון. ואני אומר שההפצצות האלה, ואני אומר דבר מאוד חמור, ביודעין ההפצצות האלה מדרדרות את המצב שלנו בעולם. עכשיו, מאחר שאני יודע שנתניהו הוא אדם מבריק ברמת על, תמיד אני עוקב אחריו המון שנים. ודרך אגב, שלא נבין, אני כאילו, היה אפילו תקופה שהצבעתי לו פעם, או כן, ואפילו משפחת נתניהו דעתי אפילו אהבה אותי, ורצו שאני אנחי כל מנורים שלהם, זה לא שבא לי איזה חתול שחור איתה או משהו כזה. רק אצלי אין שום דבר שקשור בהיכרות, אני לא, מי שהכיר אותי, אהב אותי, זה לא עושה אצלי איזה הנחה או משהו. אני אמשיך לעקוב אחרי הדברים כפי שהם, אוקיי? אז אני מסתכל על הפעולות שהוא עושה, ואני יודע בדיוק שהוא יודע מה הוא עושה. אבל אם היה מישהו אחר, הייתי אומר, הוא לא יודע מה הוא עושה. אתה יודע, הוא כל כך חכם האיש הזה. הוא כל כך עמוק, אתה מבין? כן. שכל פעולה שהוא עושה, לא רק שהוא יודע מה היא תעשה, הוא יודע 4 פעולות שיגרמו ממנה. אתה מבין? הוא מסוגל, נתניהו זה מסוג אנשים שמסוגל להגיע לנקודה A, מסוימת, אות A באנגלית, אבל הוא לא יגיד לך אף פעם שהוא מגיע ל-A. כי הוא יכול להפעיל את כל הגורמים שהם יגיעו ל-A. ואתה לא תדע, הוא יגיד לך, ואתה תחשוב שכאילו לא ברור אם הוא רוצה A, נכון? כל מקום שהגענו הוא רוצה שתהיה שם, אתה מבין? למה? אני לא יודע, בוא נשאיר את השאלה הזו, את למה בצד. אמרת אופורטוניסט. אני לא אפילו רוצה להשתמש במילה הזו, אני אפילו את זה לא אומר. אני רק אתן לך אולי איזה משל קטן שיסביר את הנקודה הזו. אתה יודע, יש אני קורא לזה אפקט עוזרת הבית, הדבר הזה. מה זה אפקט עוזרת הבית? מה זה הדבר הזה? בוא נניח לך עוזרת בית, אוקיי? ובחורה מקסימה, אתה מת עליה, אוהב אותה, משוגע עליה, בסדר? אין, בחורה הכי מקסימה. קיצור, היא באה אליך הביתה פעם בשבוע. אתה הייתה אצלך בבית, נקטע את הבית, ועכשיו אתה השארת 2,000 שקל בארון, אוקיי? במקרה יצא לך, שאחרי שהיא הייתה איזה 2-3, אתה עברת בארון, ואתה סופר את הכסף, ואתה רואה פתאום 1,500 שקל. עכשיו אתה אומר, רגע, אבל היה 2,000 שקל.
מה קרה בינתיים? הייתה עוזרת, היו עוד אנשים בבית, וקוראו הרבה דברים, ואולי לא יודע, ואולי אתה לא זוכר. אתה אומר, זה לא יכול להיות, אין מצב שזה לא... ואז שבוע אחרי זה מגיע עוד פעם. הפעם, בלי לשים לב, אתה יותר מהר בודק את הכסף שלך, כי אתה אומר שזה בכלל אסור לחשוב דבר כזה, נכון? ופתאום אתה רואה 1,200 שקל. עכשיו אתה אומר, רגע, זה לא יכול להיות, אין מצב. אבל בכל אופן, זה מתחיל להדאיג אותך, נכון, באיזשהו מקום. אתה משהו מטרד כזה, אבל אתה לא רוצה להודות בזה שזה מטריד אותך, נכון? באחרי השבוע השלישי שאתה זה, אתה כבר ישר בודק, וסופר את הכסף מראש ובודק אותו גם, נכון? ואז אתה רואה 900 שקל. בשלב הזה אתה אומר, טוב, אולי זה לא היא, אבל אני מניח שאף שום בן אדם לא יזמין אותה עוד פעם. או לפחות חודש, חודשיים יזמין אותה, לבדוק שהכסף לא יורד כדי להיות בטוח, נכון? זה מה שאנשים יעשו. לזה אני קורא אפקט עוזרת הבית. אז אני אומר כזה דבר. אני לא הולך להגיד למה זה קורה. אני יודע אגב למה. אני אפתיע אותך ואני אומר שאני יודע בדיוק למה. אבל אני לא רוצה להגיע ללמה. זה לא רלוונטי. מה שהציבור צריך להבין, זה שיש לו פה את אפקט עוזרת הבית. יש פה משהו, נכון? שקוראים דברים מאוד מוזרים ורעים. כל הזמן קוראים דברים רעים, נכון? כל הזמן קוראים דברים רעים פה, נכון? הנה קרה 7 באוקטובר. והנה פתאום אחרי 7 באוקטובר החטופים לא חוזרים. מתים אחד, לא כובשים את עזה, נכון. והנה פתאום, סתם דוגמה, מסתבר שאת החמאס מימנו ונתנו לו 100 מיליונים ואנחנו עשינו את זה, נכון? מוזר, לא? זה מוזר, נכון? והנה אנחנו רואים פתאום שעל סעודיה מדברים שיהיה להם נשק גרעיני. אז כאילו, גם זה נראה מוזר. פתאום אנחנו מכירים בבית הדין הבינלאומי בהאג סתם ככה, נכון? מוזר, לא? יש פה הרבה דברים מוזרים. כל דבר כזה מוזר. בוא, מדרדר אותי, נכון? אני לא יודע. אני לא רוצה להבין למה. במצב הזה, אני פשוט כרגע אומר, יאללה, בוא נעשה פוס קטן. בוא נבדוק אולי מישהו אחר. אני אומר את זה ככה. מקור ההידרדרות, אוקיי? הוא לא מה שאתם חושבים. מה שאני אמרתי. מקור ההידרדרות עוד פעם, זה לא מה שאנשים חושבים. זאת אומרת, במצב הזה, יש פה הידרדרות, אני בא ואומר, שהיא לא מקרית לחלוטין. אם תסתכל, קצב ההידרדרות שלנו הוא פשוט מטורף. מאז 7 באוקטובר, אנחנו בקצב מטורף של הידרדרות. עכשיו, אני רוצה גם להגיד משהו על 7 באוקטובר. אתה לא רוצה להבהיר את האמירה שאמרת? מה זאת אומרת? איזה אמירה? שאנחנו, גם שקצב ההידרדרות הוא לא מקרי. בדיוק, נכון. הוא לא מקרי. זה מה שאני אומר, הוא לא מקרי. אתה אומר שהיא מכוונת. לא מקרית, לדעתי זה מכוונת. התשובה היא כן, התשובה היא כן. אני אומר כן, אבל שוב, אני אומר עוד פעם. אני את הדברים האלה, לא שאני חושב, זה לא דעה, נשמע מוזר, אפשר להגיד מה שרוצים עליי, אין שום בעיה. אני הייתי הבן אדם, אני מזכיר, שקרא לציבור, או התחיל להסביר לציבור, שמערכת המשפט היא פוליטית לחלוטין. מי זה אהרון ברק? הרציונל של מדינת כל אזרחיה. הוכחתי והראיתי שברק מבצע מעשים חמורים ביותר, ולמעשה הוא סוג של פשיסט משפטי. כן. זה בעצם פשיזם משפטי. עכשיו, אנשים בהתחלה חשבו שצריך, דרך אגב, את זה כבר זיהיתי ב-2006, ודרך אגב, הייתי מעריץ הכי גדול של אהרון ברק, שלא תבין. המעריץ הכי גדול שלו. למרות זאת, זיהיתי את זה לגביו. לא הטריד אותי, וכבר מ-2006 אמרתי, ב-2006 אני מדבר איתך, אמרתי שהאדם הזה, זה אדם בכלל עבריין שצריך לשבת בכלא. אוקיי? אמיתי לגמרי, למרות שהוא היה נשיא בית המשפט העליון, ככה אמרתי, אני חושב שצריך להשפז אותי. ואחרי זה הסברתי שהוא סוג של פשיסט משפטי, הוא אדם מסוכן ביותר, והסברתי כל הזמן שהוא חותר להפיכה כנגד השלטון הריבוני, הוא פועל לקחת את הריבונות מהרשות המבצעת, ואז התחלתי בעצם, כתבתי את זה, נכנסתי לטלוויזיה, ועשיתי אולי איזה, אני חושב אולי איזה 50 תוכניות, הייתי ב-50-60 תוכניות בערוץ 20, מה שערוץ 14, שבעצם הסביר לציבור את הנושא הזה. אני חושב שיש לי, בוא נגיד, חלק ניכר בהשפעה על הציבור להבין מי זה מערכת המשפט וכו'. כן, היום אתה לא נשמע מטורף כשאתה אומר את הדברים האלה. היום אני לא נשמע מטורף, אבל אני אומר אגב, אחד הדברים המדהימים, אני אומר, ובגלל זה שהתחלת את השיחה על מערכת המשפט, אני אומר דברים שהם ידהימו אותך עכשיו, מה שאני אגיד. אני לא איך זה מתקשר למה שאני אמרתי. לכאורה, מערכת המשפט נלחמת בבנימין נתניהו, נכון? אני כבר שנים מסביר שהתמונה היא הרבה יותר מורכבת. למה? למה היא הרבה יותר מורכבת? קודם כל, בוא נתחיל. משפט נתניהו זה משפט שאני מהרגעים הראשונים שהוא כבר יצא איתי כבר בטלוויזיה בזמנו, ואמרתי שזה משפט תפור, אוקיי? חד וחלק משפט תפור, אוקיי? אבל יותר מזה אני אמרתי, במשך שנים אני אומר שזה משפט שהוא הרבה יותר מתוחכם ממה שהוא נראה, או משפט שלא נועד להסתיים אף פעם. לא נועד להסתיים אף פעם, למה?
יכולת לראות את זה בשנייה הראשונה. יש לה תביעה על ההאשמות המצחיקות האלה, כן? לא חשוב. מצחיקות, גבוליות, כן? 333 עדי תביעה. שזה אגב אומר שלהגנה עוד יהיו כנראה, גם כנראה אולי מספר כזה לא רחוק. זאת אומרת, אני כבר אמרתי לפני 4 שנים שהמשפט הזה אין לו שום סיכוי להסתיים לפני שנתניהו יגיע לגמלאות כבר בגיל 80 ומשהו. זאת אומרת, זה משפט שמלכתחילה בכלל לא נועד להסתיים. כל מטרת המשפט הזה הייתה אחרת בלבד, באחרת, אני הסברתי אותה גם. המטרה הייתה איזושהי התחכמות של מערכת המשפט, ניסיון בעצם להשתלט על עמדת ראש הממשלה, אוקיי? מה שאני שומע. חלק מהניסיונות שלה חוזרים ונשנים שאני הראיתי אותם, לתפוס ריבונות. כל הזמן מערכת המשפט ניסתה להשיג פה ריבונות. למה? זה סיבה, זה נושא אחר. כמובן שהנושאים הם הרבה יותר מורכבים, כי יש פה נושאים של קבוצה ופרט, ולא תמיד הפרטים יודעים מה הקבוצה שלהם עושה. זה אחד הדברים מעניינים, זה גם אני מרצה על זה, כך שיכול מאוד להיות שאנשים עצמם, הפרטים, מבצעים פעולות, שהם לא רואים שהקבוצה שלהם בעצם עומדת, הרציונל של הקבוצה עומד מאחוריה. זה נכון גם למערכת המשפט. אבל יצא דבר מדהים במשפט הזה, כי המשפט הזה בעצם שלמעשה המשפט הזה התחיל בצורה כביכול, האלה שכתבו אותו האמינו שהם בעצם באמת עושים צדק עם נתניהו. מי שעמד מאחוריו, כן, ובנה את הרציונל של 330 שליידים האלה, הוא בעצם רצה ליצור לחץ על עמדת ראש הממשלה, לשלוט בו, נכון? זה בעצם הרעיון. ובא להם אחד בנימין נתניהו. עכשיו, בנימין נתניהו זה סוג של אוף כזה שאתה לא יודע מה זה. אנשים לא יודעים מי זה בנימין נתניהו. אני בא ואומר, דבר שישמע אולי הזוי, גם אשתו והילד שלו יודעים מי זה בנימין נתניהו. אני אגב לא אוהב את ההאשמות המצחיקות האלה כל הזמן נגד שרה נתניהו ויאיר נתניהו, כאילו זה בנימין נתניהו. לא. יש בנימין נתניהו. בנימין נתניהו הוא בן אדם שמדבר עם 10 פיות שונים. הוא מדבר גם עם דרך הפה של יאיר נתניהו, אפרופו אגב. אבל הוא לא שרה נתניהו ויאיר נתניהו. יש בנימין נתניהו, הוא הבן אדם המעניין, אוקיי? ובנימין נתניהו עד כדי כך מעניין, שאי אפשר לרכוב על הסוס הזה. אני קורא לזה, כמו שמערכת המשפט חשבה. מערכת המשפט חשבה, אני ארכב על הסוס הזה. אז בנימין נתניהו באמת חתם איתם, לכאורה, שמו כף על הגב, כן? וחתם על הסכם ניגוד עניינים עם מערכת המשפט, שזה דבר מזעזע. מזעזע קודם כל שמערכת משפט הולכת ומחתימה ראש מדינה על הסכם שבעצם הוא שליטה אקס-טריטוריאלית של מערכת המשפט. כלומר, הם הוציאו את עצמם מהמדינה ויצרו לעצמם מצב שהם עכשיו רשות ריבונית עצמאית לא קשורה במדינה. זה מה שהם עשו מההסכם הזה. שזה מזעזע. זה שחיתות אגב. זו שחיתות אגב של מערכת המשפט ושל מי שחתם על ההסכם, של שני הצדדים. תחשוב, נשמע לך הגיוני שראש מדינה שבכלל יושב שם בתוקף זה שהוא נבחר, חותם לאיזה גוף במדינה שהוא משוחרר לחלוטין מהשליטה של המדינה. שמעת על כזה דבר? זה שבכלל העם הזה ממשיך לחיות עם הדבר הזה ויושב בשקט, זה מזעזע. יש לנו עם שלם שהסכים לחיות עם שחיתות מזעזעת של מערכת המשפט וראש הרשות מבצעת ביחד. אז הוא חתם איתם על הסכם וכולם המשיכו קדימה, כשכל אחד חושב שהוא נורא חכם. מערכת המשפט, עכשיו אני אגיד לך משהו, השמאל חושב שהוא נורא חכם. הלוא בעצם אם אני אלך מתחת לכל האולפנים האלה של זה, 12, 13, 11, 12, הלוא יש איזה אמת כזה, קריצה כזו, שאנחנו יודעים אותה, אני יודע מה הקריצה הזו, שכולם קורצים אחד לשני. הקריצה הזו אומרת, תקשיבו, אני אגיד לך בדיוק מה אומרת הקריצה, והמאזינים שישמעו טוב ותראו שאני צודק. הקריצה אומרת, תקשיבו, יש בעם ישראל גורמים משיחיים כאלה, כל מיני נערי גבעות כאלה, וזה, אין אנשים שלא יכולים לשלוט במדינה, אסור לתת להם, זה אנשים נורא מסוכנים, אנחנו נהפוך פה למדינה של כל מיני רצים על הגבעות עם פירות כאלה וכו'. אין דבר כזה, נכון? אנחנו נתחכם. אנחנו ניצור מצב דרך מערכת המשפט, שאנחנו נשלוט בעצם בבחירה של אנשים, וככה האנשים האלה לא יוכלו אף פעם ליצור את המדינה שהם רוצים להקים, מדינה משיחית הזו, נכון? עם כל הכללים של ארץ, לא יודע מה, הכללים של האיסיים האלה במצדה, משהו, נכון? ואז אנחנו נעשה את זה דרך מערכת המשפט. נשמע טוב, באמת נשמע טוב, ולכן כל הקריצה הזו בין כל אנשים שבשמאל היא כזה קיימת, כי אנחנו יודעים. אתה אומר, אני רק אבהיר מה אני הבנתי, שאתה בעצם אומר שהקריצה הזאת היא למעשה ההבנה ההדדית שאנחנו נשלוט במערכת המשפט. בדיוק, כן, אנחנו שולטים דרך מערכת המשפט. ניתן להם לדבר. רבים אפילו אומרים את זה אגב, הם אומרים את זה גם. הם אומרים, אם תשאל אותם, אתה תראה, רבים הם יודעים ששולטים. כל האליטה... זה בעצם היציאה למחאה של קפלן, אל תיקחו את מערכת המשפט, זה דבר... דרך אגב, היציאה יותר מורכבת, אתה הכנסת אותי לנושא חדש, זהו, כן, אנחנו גם עזבנו דברים שאני אשמח לחזור אליהם. הייתי בכיף מדבר איתך, כי יש נושאים מאוד חשוב להגיד לך, אבל אני יכול להסביר לכם את המחאה של קפלן. אני אגיד בשתי מילים, המחאה של קפלן, זה בעצם הרפורמה, בוא נעשה סדר, הרפורמה המשפטית שהציעו לעשות, זה משהו הכי מטומטם שיכול להיות, זה כלום. זה כמו להזיז לך, זה כמו לשנות את הבית, במקום להגיד בגץ, להגיד בד"ץ, סתם דוגמה.
לשנות את הגימל לדלת, זה כלום, אין לזה שום משמעות, כלום, אני אומר לך. אבל על הדלת הזו בגימל הם יצאו לרחובות. למה? כי המטרה הייתה לא מה שאתה עושה, אלא המטרה הייתה שאתה בכלל חושב שאתה יכול לעשות. הבנת? בוא נסביר לך שאתה לא יכול לעשות בכלל מוטף. בדיוק. מי שבעצם עמד מאחורי המחאה זה שופטי בג"ץ. הלוא גנץ ולפיד זה שני כלומניקים שאף אחד בכלל לא סופר אותם, זה האמת. הגורמים האמיתיים החזקים זה השופטים. והשופטים מספיק שדרך כלל אותם מורידה דמעה ואומרת מילה, כולם כבר יודעים מה הם צריכים לעשות. עכשיו, המצחיק הוא, ואני אגיד לך דבר חמור נוסף. הם חושבים שהם נורא חכמים. רק הם לא שמו לב מי זה הסוס הזה. בנימין נתניהו. בדיוק. כי הם למעשה נמצאים עם בן אדם הכי מתוחכם שהיה פה. בן אדם שהוא 10 רמות מעל כולם. אוקיי? והבן אדם הזה, אוקיי? למרות שהוא חתם איתם על ההסכם, למעשה הוא השתמש במצב הזה שמערכת המשפט רודפת אחריו, קודם כל בשלב ראשון כדי לקבע את המעמד שלו כמנהיג מיתי של הימין. הלוא בימין, בתור קורבן, תינוק שבוי, אין מצב שמישהו יצביע נגדו יותר, תבין. אנשים צריכים ככה נוצר גם הקטע של רק ביבי לא ביבי, נכון? כן. ברגע שהוא נמצא במוקד, וזה הכל התחיל מהרדיפה הזו, כן? אז אי אפשר להיפטר ממנו בשום מצב. הוא חייב להיות שם, וכולם יספרו לך, כל מי שיגיד לי, כל אלה שצופים עכשיו יגידו, אני לא ביביסט, נכון? אבל אני אשאל אותו עוד 2 דקות, עוד 2 מילים כמה, אם אני אשאל אותו לעומק, הוא יגיד לי, נכון, אני לא ביביסט, אבל מי יחליף אותו, נכון? גם הרבה יגידו, אני ביביסט גאה. לא, אני לא מדבר עכשיו על אלה. ביביסט גאה, בסדר. אני מדבר שאלה יש הרבה כאלה, אנחנו לא ביביסט, מה פתאום? אבל שאל אותו, אוקיי, אז אותו ביביסט, אוקיי, אז בוא נחליף, לא, אז מי יחליף אותו? כל פעם אני אתן סימן עזר לצופים, כל מי שאומר מי יחליף אותו, הוא באמת גם ביביסט. רק לא, רק מכחיש את זה, אוקיי? עכשיו, זה לא רע להיות ביביסט או לא, זה לא קשור לרע או טוב. דרך אגב, גם להיות בשמאל זה בגציסט, זה אותו דבר בדיוק. אין יותר טוב, אוקיי? כולנו שווים, בוא נגיד, כולנו נורמטיביים, זה לא משהו שהוא לא, אין פה מישהו מטומטם, אוקיי? בוא נעשה איזה סדר. הנקודה היא שברגע שהחברה מתחלקת בצורה הזו, הוא הגיע למעמד כזה שהוא יכול לעשות מה שהוא רוצה. כלומר, אם מחר בבוקר יגיד, בוא נקים מדינה פלסטינית, שזה הדבר הכי קיצוני נניח בשמאל, הימין, אתה תראה שכל הימין מחבק אותו, כולל נערי הגבעות עצמם. למה? כי נערי הגבעות שייכים לימין, אין להם ברירה, אוקיי? בן גביר שייך לימין, אז הוא חייב ללכת עם נתניהו, נכון? זאת אומרת, נתניהו נמצא במעמד שיכול לקחת את זה לאיפה שהוא רוצה לשמאל. וברגע שהוא נמצא במעמד הזה, הוא יכול בעצם ליצור את המצב שמה שאמרתי עם חלון אוברטון, הוא יכול בעצם להוות את המצב פה, כלומר, הוא יכול ליצור מצב שלא נכבוש את עזה, וכל הדברים האלה. זה בעצם, כן. עכשיו, יש דבר אחד נורא חשוב שאני רוצה להגיד, שאליו חתרתי. אז אנשים אומרים, רגע, אבל אמרנו שמערכת המשפט שולט, אז איך הוא שולט, נכון? שאלה מאוד מעניינת. אבל אם אתה אומר, ואנחנו יודעים שמערכת המשפט השיגה פה ריבונות, אנחנו יודעים שתהיה אפילו הפיכה, אני דיברתי עליה, עוד לפני שהיא קרתה, שתהיה הפיכה כאילו צבאית משפטית. איך זה יכול להיות שנתניהו שולט? כאילו משהו פה לא מסתדר עם מה שאתה אומר. התשובה היא, וזה הדבר המדהים, שנכון, הייתה פה הפיכה צבאית משפטית, אבל את מי הם שמו בראש? מי עדיין בראש? בנימין נתניהו. זאת אומרת, בנימין נתניהו למען האמת באופן מוזר ביותר, וזה מה שאני טוען, שולט במדינה, לא מכוח זה שהוא ראש ממשלה. הוא כן ראש ממשלה בתפקיד, אבל לכנסת אין שום כוח. אתה תראה שלשרים עצמם לכנסת אין שום כוח. כלומר, אם אתה, שר למשל, אין לו שום מעמד בבג"ץ, למשל, מי שקובע זה בג"ץ, נכון? אבל בגלל שנתניהו יש את אותו הסכם עם בג"ץ, נכון? והם יודעים מערכת המשפט, הלוא מה הם יודעים מערכת המשפט? וזה חשוב מאוד להבין מה שאני אומר עכשיו. נתניהו זה השותף הכי טוב שלנו. למה הוא השותף הכי טוב שלנו? כי הוא האדם ששולט בימין. אם אנחנו בדיל איתו, נכון? והוא תמיד מרגיע את הימין, כמו שלמשל הוא חיסל את הרפורמה המשפטית. אבל מי חיסל את הרפורמה המשפטית? זה אדון בנימין נתניהו. בנימין נתניהו בעצמו, בזמן שאני הייתי מדבר על הרפורמה המשפטית, הסברתי שבנימין נתניהו מסכל את הרפורמה המשפטית. הוא האחרון שרוצה רפורמה משפטית. הוא האחרון שרוצה רפורמה משפתית. נשמע לך מוזר, נכון? אתה כל כך, אני אומר לך דברים שהם כל כך לא שמעת אותם עד היום, נכון? אתה אומר, בטח זה קונספירציה. לא. זה לא. זה שאנשים תקועים עדיין... לא, העניין הוא שכולם משוחדים לאיזשהו כיוון. ואז בעצם זה שאתה מביא משהו אחר, כבר פותח את הראש לחשוב בעוד צורות על מה שקורה פה, כי אני כל פעם מופתע מכמה אזורי בליינד ספוט יש לאנשים כשהם מדברים או על נתניהו או על בג"ץ. עלית על דבר מאוד מרכזי, עלית על דבר מעולה אגב. מה שקורה, וזה מאוד מעניין, אתה יודע, הייתי בהרצאה עכשיו, אמרו לי, תקשיב, אבל יש אנשים נורא חכמים, אפילו שעברו מהשמאל לימין. אני החלטו לי את גדי טאו, בירית לינור, כל מיני אנשים כאלה. ואמרו, מה, הם לא יודעים, אז מה, הם עברו, משהו כזה, נכון? אז קודם כל אמרתי ככה, האנשים שהזכרת, הם אנשים
עם אינטליגנציה מאוד גבוהה. שניהם. מאוד גבוהה. חד משמעי. ומאוד משכילים. אוקיי? אבל, ופה באבל. ההשתייכות הקבוצתית שאני מתאר עכשיו, היא כל כך עוצמתית, שזה לא משנה כמה אתה חכם מבחינת אינטליגנציה או חכם מבחינת השכלה, אתה פשוט תשתמש ביכולות האלה להסביר למה הקבוצה שלך צודקת. כן. כי הבחירה הזו היא בחירה בכלל עמוקה יותר, היא ציווי קבוצתי, אתה לא יכול להשתחרר ממנו אם אתה אדם נורמטיבי. איך יהיה קשה לאנשים לשמוע את זה? זה מאוד קשה, אבל האמת היא ולכן אתה תראה אנשים מבריקים בשני הצדדים, ואתה תראה פרופסורים, חתני פרס נובל, אנשים משכילים, אבל מה? בשני הצדדים, זה לא יאמן. ואתה רואה משום מה באוניברסיטה מלאה, נכון, אוניברסיטה מלאה באנשים סופר חכמים, כולם אומרים לך שצריך לעשות שלום עם הפלסטינים, לתת להם כל מיני דברים, ויהיה שלום, נכון? אתה אומר לה, תפגרים, איזה שלום, נכון? והם ממשיכים להגיד אותו דבר. עכשיו, הם לא מטומטמים, צריך להבין. הם נורמטיביים. אנשים הם לא מטומטמים בכלל, זה לא נכון להגיד את זה. פשוט ההשתייכות הקבוצתית היא כל כך חזקה. בדיוק. עכשיו, מה שאני בא ואומר, שההשתייכות הקבוצתית הזו היא כל כך עוצמתית, היא בטבע שלנו, שאתה לא יכול להשתחרר ממנה, אתה חייב להיות כפוף אליה. זאת אומרת, אין לך אפשרות להשתחרר מזה. זה כל כך עוצמתי הדבר הזה, זה ברמה של, זה כמו היפנוזה מאוד חזקה, שאתה לא יכול, אין לך את הספרה 7, אני לא מכיר את הספרה, אתה לא יכול, ברגע שאתה תחת ההשפעה הזו, אתה לא יכול להשתחרר ממנה. כל מה שאתה תעשה, יתכוון לפי זה. זה לא עושה אותך מטומטם, וזה לא עושה אותך לא מסכים, ממש לא. אתה מגדיר משהו שאני כל כך הרבה זמן מנסה לתמלל ולא מצליח. אני רואה את זה מאוד באופן בולט. כל הזמן אתה קולט שמישהו מדבר והוא נורא נורא חכם, ואופס, הוא משוחד לאיזשהו כיוון, ואתה איבדת אותו. בדיוק. זה בדיוק הנקודה. זה בדיוק הנקודה. ודרך אגב, אני אומר שזה בכל תחום בחיים. כן. כל תחום בחיים, אגב. אתה לא חושב אבל שזה משהו שמטרתנו להשתחרר, זה לא המפלה שלנו? כי תיארת את זה באמת שזה ככה בכל מקום. מה הכוונה? אנשים יוצאים לרחובות על ג' במקום ד', עילת הסבירות, אני בטוח שהם לא יודעים מה זה, עילת הסבירות צרכן, ועומדים מול מכתזית ומוכנים למות, ומצד שני יש אנשים שהם מוכנים להקריב את כל האנשים, את כל החטופים צרכן, בשביל לא לכבוש את עזה. כן, אבל זה מה שאני ניסיתי לטעון. אם הייתה החברה שלנו מצב תקין, זאת אומרת, לא היה מישהו שעושה משחק עם זה. כי תראה, יש עוד דבר קטן שלא הוספתי. אני רוצה לעשות הערה קטנה, אוקיי? יש אחוז קטן מהאנשים, אוקיי? שהכלל הזה לא עובד עליהם. אוקיי? אני אפתיע ואומר, יש אחוזים בודדים של אנשים. אתה כזה? זה מיד ידעני גם לשאלה הזאת, זו שאלה מאוד מעניינת, גם אני חשבתי עליה הרבה. יש אחוז מסוים של אנשים שמכנים אותם, הספרות המדעית, כאילו, שמו אותם בסל אחד וקוראים להם אנשים בעלי תכונות סוציופטיות, כן? או פסיכופטים, כן? הקבוצה הזהירה הזו של האנשים, אוקיי? אני אגדיר אותה באופן הבא. יש להם, הנקודה המרכזית, קודם כל יש להם תכונה אחת שהיא לא מאפיינת לאנשים נורמטיביים, והיא היכולת להשתחרר מהציווי הקבוצתי. זה דבר מאוד מעניין, אבל כנראה יכול להיות, אני אפילו זורק פה רעיון, אני לא בטוח, אבל זה נשמע מאוד סביר, שאפילו בטבע עצמו, הגיוון הגנטי, אנחנו יודעים שיש גיוון גנטי, כן? הגיוון גנטי הזה הרבה פעמים מכוון, אוקיי? מאוד יכול להיות שבבחינה גנטית, בוא נגיד, המין שלנו רצה שיהיו אנשים שיכולים להשתחרר מהציווי החברתי, כי אז זה בעצם מפתח להתפתחות, נכון? כי אם יש אנשים כאלה. ודרך אגב, עשו מחקרים מאוד מעניינים והראו שבקרב המנהלים הבכירים, 20% יש להם את התכונה הזו, בעוד שבחברה היא מצויה בערך ברמה של 1%. כלומר, התכונה הזו מאפיינת אנשים שמגיעים הרבה פעמים לדרגות גבוהות וכו'. עכשיו, רובם אנשים חיוביים, אוקיי? התכונה הזו מצויה גם אצל אנשים חיוביים וגם אצל לא חיוביים. אם היא מצויה אצל אנשים לא חיוביים, כלומר, עם מבנה מוסרי לא טוב, אתה יכול למצוא פסיכופת מאוד מסוכן. חלקם אנשים רעים ביותר, אוקיי? ואם היא נמצאת אצל אנשים שעם מבנה יש להם טוב, אז הם יוכלו להשתחרר מהציווי, להמציא דברים אולי. אילון מאסק, אני בטוח למשל שהוא כזה, כן? אילון מאסק זה אחד כזה שבוודאות, הוא לא יכול היה להגיע לשום דבר שהוא הגיע, אם לא היה לו את הגן הזה, את הרעיון הזה, את הקטע הזה. הוא אמר. הוא אמר, אני לא יודע אפילו מה הוא אמר. אוקיי, ויש הרבה אנשים כאלה, הממציאים הגדולים הם אנשים כאלה. עכשיו, לכן, כדי לבוא ולצאת מזה ולהסתכל החוצה, ברור שאתה חייב את האלמנט הזה. לדעתי, ככה אני חושב, כן. אתה צריך חריג במידה מסוימת, זה נכון, אוקיי? אבל החריג הזה יכול לעבוד גם בכיוון ההפוך, אוקיי? דרך אגב, לא כל מישהו חריג כזה יכול לראות את זה. זאת אומרת, זה לא אומר שאתה מכוון לזה, לחפור את זה וכו', אבל האפשרות שלך לצאת החוצה ובעצם להשתחרר מהציווי החברתי, היא כנראה לא תבואה בך מספיק חזק, או בוא נגיד זה ככה, יש לך את האפשרות להשתחרר. לכן, אפשר להאמין לי או לא, אפשר לא להאמין לי, אבל אני מציע לא להסתכל על בני אדם יותר. אנחנו תמיד נותנים לתייג אנשים, מי זה, מה זה, מה הוא אמר, מאיפה הוא בא. זה לא רלוונטי.
צריך להתחיל להסתכל על מה הבן אדם אומר, ולבדוק כל אחד מאיתנו, אתה יודע, זה מאוד חשוב, כל אחד מאיתנו הוא גאון על, אני אומר את זה, לא אומר את זה סתם, מה זאת אומרת? כל אדם, היכולות שלהם מטורפות, הן מדהימות. אנחנו מבינים אינסוף, אנחנו כל הזמן, בזמן שאנחנו מדברים עכשיו, או עושים משהו, המוח שלנו עובד כל הזמן, והתת מודע שלנו הוא 95% מהחשיבה שלנו. כלומר, אנחנו כל הזמן מאבדים מידע בתת מודע, אנחנו יודעים אינסוף דברים, אבל אנחנו לא מכירים בהם. זאת אומרת, את כל הדברים שאני אומר כרגע, אני אומר, זו הטענה שלי, כולם יודעים אותם, אבל הם לא רוצים, לא יכולים להכיר בהם. מבין? נתתי איזו דוגמה, בהרצאה, שנבין את זה, נתתי דוגמה של דווקא בתופעה הזאת של בן אדם, כי גם קיימת ברמה של הבן אדם וגם ברמה של הקבוצה. נתתי דוגמה על ילדה. כולם יבין, התחברו לה דוגמה מאוד קשה, אבל אני אתן את הדוגמה הזו. ילדה שאבא שלה עושה לה מעשים אסורים, לצורך העניין. ואני שאלתי את האנשים בהרצאה, האם הילדה יודעת שאבא שלה עושה לה מעשים אסורים? סליחה. והתשובה, אגב, התשובה היא כן. הילדה גם היא יצור חכם ביותר, היא גם מבינה, זה ידע שאמור, נמצא אצלנו, יודעת, בתת מודע יודעת שאבא שלה עשה מעשים רעים, כן? עשה לה מעשים רעים. אבל, האם היא תודה בזה שעושה לה מעשים רעים? זו הייתה השאלה הבאה, וכאן אפשר להבין שיש הבדל בין להודות לבין לדעת, זה לא אותו דבר, או בין להכיר ולדעת. והתשובה היא כמובן שהיא לא יכולה להכיר בזה, לא בתור ילדה. והסיבה לזה היא מאוד פשוטה, כי אתה לא יכול להכיר בדברים שהמחיר שאתה תצטרך לשלם עבור ההכרה הזו הוא יותר מדי גדול. אם תפיסת העולם שלך תקרוס כתוצאה מזה, או העולם שלך יקרוס כתוצאה שתכיר בעובדה הזו, אתה לא תכיר בה, היא תישאר מוכחשת. אוקיי? והילדה הזו לא יכולה להכיר בזה, כי כל מה שיש לה בעולם זה אבא ואמא שלה, זה מה שיש לה. אם היא תגיד שאבא שלה עשה לה מעשים רעים, זה אומר שאבא שלה הוא רע, ואם אבא שלה הוא רע, אין לה יותר חיים יותר. היא לא יכולה להודות בזה. לכן היא תיאלץ להכחיש את זה, אוקיי? ולכן ייגרם לה נזק קשה. למה ייגרם לה נזק קשה? כי בכל אופן היא צריכה להסביר את זה באיזושהי צורה. אתה מגדיר פה משהו, אחד הספרים שנמצאים פה מאחוריך, הספר של רוברט גרין, בחור פסיכולוג מאוד מאוד, לא, חוקר פסיכולוגיה, יותר מדויק להגיד, והוא בעצם, יש לו מונח שנקרא confirmation bias, משוחדות לכיוון אישור. זאת אומרת, קודם כל יש לך איזשהו רעיון, ואז אתה תעקם את כל העולם כדי לאשר אותו. כי בלי האישור הזה למציאות, כל המציאות שלך תקרוס. הנה, בדיוק, זה בדיוק זה, נכון? ואתה מחבר את זה גם פוליטית, נכון? כן, בדיוק זה, וכמו שזה עובד, כמו שאני מסביר, זה עובד ברמת הפרט, אוקיי? אבל זה גם עובד ברמת הקבוצה, ונשאלת השאלה למה, ופה אני אגיד דבר מאוד מעניין, אולי חדשני. בני האדם נוטים לחשוב שהם עצמאים בדעתם. אבל למען האמת, אם נסתכל על זה רגע בהיגיון, אנחנו נראה שלנו כולנו נראים אותו דבר, נכון? כאן יש לנו ראש, ידיים, רגליים, עושים אותו דבר, ולמען האמת, ואנחנו כאילו יצאנו באיזה פס יצור כזה או משהו, נכון? התשובה היא שהאנושות היא בכלל לא על פרטים. אנשים לא שמו לב לזה. האנושות היא על קבוצות של פרטים. זה לא אותו דבר. האנושות שורדת בקבוצות, אוקיי? לא סתם יש קבוצות, ואם תסתכל, נוצרות מדינות ונוצרות דתות. כי הקבוצות האלה הן הקבוצות שנותנות לך לשרוד. קח דוגמא את האסלאם למשל. מה זה האסלאם? זה קבוצה, נכון? שנוצרה לפני 1400 שנה. היא היום כבר מונה 1.8 מיליארד איש, כזה משהו בסגנון. והיא כאילו, היא לא מסתכמת באנשים עצמם, נכון? יש בה משהו, יש לה איזה רוח כזו, נכון? יש בה איזה משהו, נכון? שמתקיים שם מעבר לזמן, נכון? זה איזה יצור כזה, נכון? בין 1400 שנה, כן? היצור הזה, נכון? יש לו מטרות, תסתכל, זה מדהים. יש לו מטרות להשתלט, נכון? יש לו עקרונות. לך תגיד משהו רע על מוחמד, אתה גם לא תשב על איזה קרחון בשום מקום בטוח, נכון? למה? כי לגוף הזה יש ממש DNA, מחשבה, נכון? כאילו, אתה רואה איזה יצור כזה, נכון? זה הדבר המדהים באנושות. הקבוצות האלה, בכל הרמות, הם כמו יצורים, כמו בני אדם, אוקיי? ולכן, בגלל שהם כמו יצורים, וזה בעצם פר הגדרה אנחנו כאלה, כן? אנחנו חלק ממשהו יותר גדול, צריך לזכור את זה. אנחנו לא נמצאים פה לבד, אוקיי? ברשותך, אשמח, זה מרתק, ואנחנו נגענו פה במלא דברים שאני אשמח שנחזור אליהם, ובואו ננסה לא להשאיר דברים מאחור. יש כמה דברים. גם אני אשמח שנמשיך את הדיון על בנימין נתניהו והדמות המפלגת. בעצם האופן שבו אתה טוען... אני לא משתמש במונח שהוא מפלג. אוקיי. האופן שבו המונחים שאתה השתמשת בהם הם בעצם שולט בתודעת ההמון. זה משהו שמרתק אותי ממש להבין יותר. גם על בית המשפט נגענו לא מספיק בעיניי, על האופן שבו הוא מכווין את מה שקורה במדינה, ובעצם
יש הטוענים שהוא הגוף העיקרי ששולט במדינה, ואני שמעתי אותך מתבטא בית המשפט. כן, בית המשפט, בג"ץ, בית המשפט. כן. גם זה, אבל בואו נתחיל מהדבר הראשון שזנחנו, שהיה לי קשה לזנוח אותו, וזה העניין של כיבוש עזה, שאני אשמח שתסביר לי יותר לעומק. מה בעצם אתה... היה שם משהו שהנחת כמובן מאליו שכל רוב הציבור יניח שזה חובה, שזה חשוב ושזה נחוץ, אז בואו נסביר את זה טיפה יותר למה, ולמה זה לא קורה, ומה צריך לעשות בשביל שזה יקרה. ואם יהיה בעצם איזשהו בן אדם, האם יש בן אדם שיכול לקחת אותנו לכיוון הזה? תסביר לי יותר למה. אז אני אומר. אני בא וטוען, אני אסביר איך זה עבד. אני זוכר שאני כתבתי מיד שאחרי 7 באוקטובר, התראיינתי ואמרתי שמה זאת אומרת, ברור, זה הכי פשוט בעולם, למרות שזה נורא, כן, אבל צריך לכבוש את ציר פילדלפי מיד, להשתלט על הרצועה, לחתר אותה, להשתלט עליה, נכון? ולהטיל עוצר, החמאס מתחת לאדמה, אוקיי? חברים, תחזירו את החטופים בבקשה. או שתחזירו אותם חיים, או שאתם, מי שרוצה לקנות את החיים שלו, שיחזיר בבקשה את החטופים. כל השאר גם ככה מתים. אין שבויים. עכשיו, במצב כזה, שים לב, אתה מתמקד בלהרוג את החמאס, בסדר? אתה לא מפציץ בניינים, אתה לא צריך להפיל בניינים, אתה לא צריך זה. אתה כובש את השטח, יחסית, זה לא מסובך לכבוש רצועה של 7 קילומטר עם הצבא העצום הזה. נכון, שיש לך נופלים וכולי. אני רק מזכיר שעד עכשיו, לדעתי, אנחנו כבר כמה, 1.5 שנה, יש לנו כבר לדעתי מאות הרוגים בעזה, נכון? ולא כבשנו שום דבר, אגב, זה באופן מדהים. אבל יש להניח שיכול להיות שכבר עברנו את מספר הרוגים שהיו לנו אם היינו כובשים את עזה, אפרופו עד כדי כך אני אומר. כן. אבל משום מה לא כבשת את עזה. עכשיו, משאלת השאלה איך זה יכול להיות. הלוא יש לך בלי סוף גנרלים, נכון, ואנשים וכולי, שיודעים את הדבר הזה, מה הם לא יודעים. מה שאני מנסה לבוא ולטעון, שאנשים קובעים את העמדה שלהם, אוקיי, בצורה קצת אחרת. מה זאת אומרת? בגלל העניין הזה של החלוקה של ימין ושמאל, אוקיי? השמאל לא יכול לעקוף את הימין מימין. אוקיי? כלל כזה. אלא אם כן אמרתי, אבוא איזה בן גוריון כזה, שהוא אישיות יוצאת דופן, או צ'רצ'יל כזה, אבל אחרת, האנשים האלה לא יכולים, אתה לא יכול לעקוף את הקבוצה שלך, כן? אז בוא נניח לצורך העניין שהקבוצה שלך, הימין יבוא ויגיד, לא צריך לכבוש את עזה. אם הימין יגיד, נניח, לא צריך לכבוש את עזה, אז מה, השמאל יכול לכבוש את עזה? אני שואל. השמאל יגיד, גם לא צריך לכבוש את עזה, כי זה כאילו עמדת שמאל, נכון? הוא לא יכול לעקוף אותה מימין, נכון? חד משמעית, הימין כרגע לא אומר. הנה, יפה. עכשיו נשאלת השאלה, מה הימין אמר, נכון? כן. מצוין. האם הימין אמר לא לכבוש את עזה? זו השאלה. עכשיו, התשובה היא, אני אתן את התשובה מיד. אני אמרתי מיד אחרי ה-15 באוקטובר שצריך לכבוש את עזה, מה זאת אומרת? זה ברור, נכון? אבל מיד אמרתי שאני מעריך מהיכרותי העמוקה את בנימין נתניהו, שהוא יגיד כאילו שצריך לעשות זה, אבל הוא בעצמו יפיל את זה ולא יעשה את זה. זאת אומרת, חזיתי מראש גם מה יקרה, אוקיי? עכשיו, אני, בגלל שהתעסקתי בנתניהו ברמה כמו שאהרון ברק, הייתי מתעסק באהרון ברק, אני אומר לך, אהרון ברק כאילו הייתי ישן אותו במיטה. כן. ויכולתי לחזות מראש, הייתי יכול לזהות חוק שהוא כתב, בלי שהוא אמר שהוא כתב, עד כדי כך, כי הבנתי את הגאונות של ברק, הבנתי איך הוא חושב. נתניהו לקח לי יותר זמן, אני אומר, אבל גם עם נתניהו אני ישן בלילה. אשתו איתו, ישנה איתו, אבל אני אומר, אפשר להגיד שאני אולי חושב בעצמי, שאני מחזיק מהסיסטם, כל אחד חושב מה שהוא רוצה. זה מה שאני טוען, אוקיי? אני מבין אותו ברמה של אפילו לחזות מה שהוא יעשה עד כדי כך, אוקיי? עכשיו, עקבתי אחריו. אז בהתחלה הוא בא ואמר, כן, מה זאת אומרת? אנחנו צריכים לחסל את החמאס, אין לנו שום אפשרות לקבל את הרעיון שהחמאס ישרוד, אנחנו נחסל את החמאס, ואפילו הקים ממשלה, אם אתם זוכרים, הזמין את גנץ וזה, והם נכנסו ממשלה כזו, נכון? כן. ואז המשכתי לעקוב אחריו, ואמרתי, רגע, בוא נראה מה עכשיו יקרה. ואז פתאום הוא אומר, צריך למוטט את החמאס. לא לחסל את החמאס, למוטט את החמאס. אז אמרתי, מה זה למוטט את החמאס? מה זה למוטט? צריך לחסל את החמאס, לא למוטט את החמאס. לא, אחרי זה למוטט את שלטון החמאס. כלומר, למוטט שזה כבר שונה קצת, נכון? פתאום הוא אומר, אני שם בניגוד לאחרים, אני עוקב אחרי הדברים האלה ממש, כן? פתאום הוא אומר, אנחנו לא יכולים לשלוט בעם אחר, פתאום הוא אומר. אף אחד לא זוכר את זה, כן? אבל אני זוכר נתניהו אומר פתאום, אנחנו לא יכולים לשלוט על עם אחר. עכשיו צריך להבין, נתניהו זה 10 דרגות מעל כולם. הוא אף פעם, תשים לב, הוא כמעט אף פעם לא מדבר, נכון? הוא מדבר בעתים נורא נדירות, נכון? כי רוב הזמן מדברים בשמו. תשים לב, רוב הזמן מפרשים אותו, נכון? מספרים דברים, הוא לא אמר כלום, נכון? מדי פעם הוא אומר כמה דברים. הוא לא מדבר הרבה, ואז שהוא מדבר, פתאום הוא אמר, אנחנו לא יכולים לשלוט בעם. עכשיו, למה הוא אמר את זה? ברור למה. כי אם הוא אומר לך, אני לא יכול לשלוט בעם אחר, הוא אומר, תקשיב, אנחנו לא יכולים לכבוש את עזה. זה מה שהוא אומר, נכון? ואחרי זה פתאום הוא מדבר על היום שאחרי. מה זה היום שאחרי? אנחנו לא יכולים לכבוש את עזה עד שנדון ביום שאחרי נכבוש את עזה. ואז הוא, אתה זוכר, מזמין איזה
מלא מנהיגים של מדינות, הוא בוכה על הכתף שלהם, נכון, וזה וזה, והוא אומר שהוא צריך להתלבט בשאלה, נכון? בסופו של דבר, לא כבשת את עזה. עכשיו, ברגע שהוא בעצם אמר לך את העמדה, לא כבשים את עזה, כולם התיישרו משמאל. הלוא המנהיגים האלה, הגנרלים, הם בצד של מערכת המשפט, נכון? הם כאילו למעשה, בקריצה, נכון? כולם בקריצה, הם כאילו בשמאל, אם אנחנו בשמאל. אבל אם אנחנו בשמאל, אנחנו חייבים להתיישר עם לא יכולים יותר ימנים, אנחנו נהיה יותר ימנים מבן גביר? מה פתאום? אנחנו כולנו נסכים שלא כובשים את עזה. עכשיו, מהרגע שאתה מתנהג בצורה מסוימת, יש מה שנקרא דיסוננס קוגניטיבי. מה זה דיסוננס קוגניטיבי? החבר המאפנט שלי הזה אומר, בצורה מסביר לי, הוא אומר, תקשיב, המודע זה 5%. אבל ה5% האלה יש בו חלק הגיוני, והחלק הגיוני הזה, אתה יודע מה הוא עושה כל הזמן? הוא עוסק בכל הזמן תירוצים כדי להסביר את ההתנהגות שלו, שבאה מהתת מודע. אוקיי? זה מה שאנחנו עושים. עכשיו, דרך אגב, זה חלק מאוד חשוב. כי אם אדם לא יוכל להסביר את מה שהוא עושה, הוא ישתגע. אתה מבין? הוא צריך להיות נכון. לכן אנחנו כל הזמן עוסקים בלתת הסבר הגיוני למה שאנחנו גם ככה עושים. עכשיו, לא יודעים למה אנחנו עושים. במקרה הזה, אנחנו עשינו פעולה שהיא הזויה לחלוטין. הפקרנו את החטופים, לא כבשנו את השטח. כן. אנחנו בוכים לעולם, שהעולם יצינו את החטופים שהם 2 מטר מפה, ואנחנו לא מבינים למה אנחנו עושים. ואז אנחנו צריכים לתת הסבר, נכון? אז כל אחד יסביר לך, תקשיב, זה לא פשוט לכבוש את זה, וכל אחד יסבר, איזה הסבר הוא יביא לך? זה הסבר שהוא יגיד לך, נכון? כי הוא לא יודע למה הוא לא כבש. הוא לא מבין בעצם שזו השפעה שנובעת מהחלוקה הזו של חלון אוברטון, כמו שהסברתי. כלומר, אנחנו נמצאים במצב למעשה של מישהו, אתה יודע, זה מזכיר לי, נתן דוגמה, החבר המפנט שלי הזה יודע למשל לגרום לך לשכוח את הספרה 7. ואז הוא אומר לך, בוא תספור כמה אצבעות יש לך ליד. אתה סופר את האצבעות על היד, אתה מגיע ל-11, כי אין לך את 7, אתה מבין? אז אתה עושה 8, אתה לא מבין איך אתה עכשיו, אתה בן אדם בהכרה, אתה יודע, יש לך 11 אצבעות, אבל יש לך 10 אצבעות, אתה חושב שיצא לך 11, עוד פעם, אתה סופר 11. הוא אומר, הספור בנפרד, 5, 5, 5 עוד 5 זה 10, אבל משום מה, אתה תמיד תגיע ל-11, למה? כי הספרה 7 נמחקה לך מהראש. אני בא ואומר, שהאופציה לכבוש את עזה נמחקה לנו מהראש. אתה לא יכול, אתה תמיד תצטרך להסביר למה לא עשית את זה. ואני נפגש עם אנשים, אלופים, אנשים בכירים בצבא, תגיד, למה לא כבשת? ואז הוא שוכח את השאלה, הוא מתת לך איזה הסבר מצחיק. למה? כי הוא לא יכול להחזיק בעמדה הזאת, תבין. אוקיי, לי נשמע שגם הסיבה לזה יכולה להיות שזה מצטייר עם אג'נדה. זאת אומרת, אם אני רוצה לכבוש את עזה, כנראה אני רוצה את ארץ ישראל השלמה או משהו כזה. אין לי שום הסבר ביטחוני. נכון, זה תירוץ, אגב. אבל גם נותנים הסברים ביטחוניים, וגם נותנים הסברים פוליטיים. יפה, כל זה תירוצים. וארצות הברית גם חלק מהסברים. ודאי, אחזור בי, זה שקר אחד גדול. איזה ארצות הברית? אתה יודע, הטריקים, עזוב ארצות הברית, זה הדבר הכי מצחיק. הלוא כל העולם חיכה שנכבוש את עזה. כל העולם חיכה שנעשה את זה, שתבין, זה הדבר הכי אלמנטרי. דרך אגב, אם היינו כובשים את עזה, לא היינו מסתבכים עם העולם בכלל. למה הסתבכנו עם העולם? כי אנחנו החלטנו להפציץ את עזה, לחסל את הארגונים מבחוץ, תבין, זה ברמה מטורפת. כלומר, אם אתה רוצה את הארגוני טרור האלה שמשולבים בתוך החברה שלהם להפציץ מבחוץ, יצא מזה שאתה תפיל שם בניינים, אתה תהרוג גם אנשים, נכון? עכשיו, גם אם אתה לא תהרוג אנשים וגם אתה תפציץ כירורגית, הם יגידו שהרגת להם אנשים, נכון? והעולם יתפוס אותך כמה? כפושע מלחמה? תראה לאיפה הידרדרנו. כלומר, יש פה מדיניות שהיא לא רק הפקירה את החטופים ולא חיסלה את החמאס, היא הביאה להידרדרות עולמית מטורפת ולחרם עולמי על ישראל, תבין. כלומר, כל הדברים האלה מובילים לאותו דבר, להשמדה. איך נראה כיבוש עזה מבחינתך? מה זאת אומרת? הדבר נורא פשוט. הוא לא מצריך את כל המיטוט בניינים. מה פתאום? אז איך תראה לי? מה פתאום? כמו שקבע... יש לי שאלה. אנחנו כבשנו, אני מזכיר לך, במלחמת 6 הימים, תוך 6 ימים, שטחים עצומים, כולל ערים וכו' וכו'. מה זאת אומרת? אתה בשלב הראשון מחתר את המקום, אוקיי? מכריז עוצר, אוקיי? מכריז עוצר, נכון, חלק מהאנשים יקבלו את העוצר, חלק לא. אתה מכניס כוחות, יורה במי שלא מקבל את העוצר, יורה, לא מפיל בניינים, אוקיי? יורה, נכון, נאבק וכו', מתקדם, ומשתלט את השטח ויש עוצר. נכון, הם מתחבאים מתחת לאדמה, מתחבאים בעניינים, מישהו יוצא, אתה יורה בו, אתה אומר, יאללה, תוצאו החוצה. נכון, יש לך הרוגים, יש לך מחיר שאתה משלם, אין ספק, כי מה לעשות, הפקרת את המקום מ-2005, אבל אני מזכיר שעד 2005, משום אנשים שוכחים, עד 2005, במשך 38 שנה, אנחנו שלטנו ברצועת עזה. מ-67 עד 2005, אתה יודע כמה אנשים נפלו לנו? כמה חיילים נהרגו לנו ב-38 שנה? אתה יודע כמה? עשרות. אני אגיד לך, 200 וקצת. כלומר, ממוצע של 6 חיילים בשנה, זה היה המחיר ששילמנו. ואנחנו חשבנו שזה מחיר נורא גדול. חשבנו שאנחנו לא צריכים לשלם שום מחיר. אין כזה דבר. אוקיי? ואז, בגלל שיצאנו, שילמנו ביום אחד 1,200 נרצחים, והיד נטויה פה, כן? יש לנו הרבה יותר הרוגים. מה אבל עם העניין הזה, שאני די השתכנעתי בו, מתוך אנשים שבאו לפה והסבירו לי את העניינים,
שהסיבה לזה שהיה 8 שעות בשביעי לעשירי שלא יכולנו להגיע, זה שיש לנו צבא הרבה יותר קטן ממה שאנחנו חושבים. הוא היה במקום אחר, אתה לא יכול לשנע אותו. אני אתן לך תשובה שיפתיע אותך. כן. זה אחרת לגמרי, בסדר? לא שמעת את התשובה הזו, אוקיי? למה? לא שמעת את התשובה הזו שוב, כי כולם נעולים עם הצורת חשיבה הזו, הם לא מסוגלים להסתכל בחוץ, זה מדהים הדבר הזה. זה אני רואה לגמרי. אז אני אסביר, אני אתן עכשיו את ההסבר מה הסיבה העיקרית למחדל. אף אחד לא אמר את זה משום מה עד היום. זה יפתיע אותך. ביום, אנשים לא הרבה יודעים, אבל ביום, ב7 באוקטובר, היו בתוך ישראל הסתובבו, תקשיב טוב, תחזיק חזק, אני לא יודע לדעת את הנתון הזה, 40,000 פועלים מעזה. 40,000 פועלים מעזה. עכשיו, אנשים, אז אני שאלתי, אז מה? אנשים אומרים, טוב, מה זה אומר? מה הם עשו 40,000 מים? אולי הם עזרו להם, תכננו. פספסתם את הנקודה, רבותיי. פספסתם את הנקודה. אם היו 40,000 פועלים מעזה בישראל בבוקר של 7 באוקטובר, זאת אומרת, אנחנו בתודעה מה חושבים? מה אנחנו בתודעה חושבים? אין סכנה מהעזתים, נכון? הלוא אם 40,000 ככה נכון? יש לך 40,000 מסתובבים, יכולים להגיד לך לילדים שלך הביתה, נכון? לגן של ילדים שלך, נכון? אם 40,000 מסתובבים, איזה סכנה יכולה להיות מהעזתים האלה, נכון? הנה 40,000 פה נמצאים, נכון? אז למה שאני אשמור על הגדר כל כך רציני? אני שואל אותך שאלה. למה שאני אצטרך עכשיו לשמור על כל חור בגדר? למה שאני אצטרך עכשיו להחזיק צבאות בכוננות בערב החג? למה שאני, אני יודע מה, אני אעשה חפירות? למה שאני אעשה? אתה מבין איפה הבעיה? הלוא אם נניח החיזבאלונים האלה, כן, מהחיזבאללה, היו מסתובבים פה 40,000 פה, אתה גם לא היית שומר על הגדר עם החיזבאללה. יש פה בכלל כשל תודעתי, אוקיי? אנחנו בכלל לא התייחסנו אליהם כאויבים באמת, אוקיי? ונשאלת השאלה, למה זה קרה? אני את הלמה הזה אשאיר בסימן שאלה. אבל אני טוען שיש פה משהו הרבה יותר עמוק. ואם אנחנו רואים את ההתנהלות שאני תיארתי פה כרגע, אני לא רוצה כרגע לרדת ללמה, אוקיי? מי גרם לזה שיהיו פה 40,000? אבל אני רק אומר דבר מאוד מעניין. שים לב מה קורה עכשיו. היה לנו את 7 באוקטובר, ומסתבר שאנחנו עושים את אותו דבר עכשיו עם הרשות הפלסטינית. מסתבר שיש פה מישהו שמתעקש כל הזמן להכניס לפה פועלים מיהודה ושומרון. עכשיו, אני כתבתי בלי סוף על זה, אבל להגיד לך את האמת, גם אני לא זיהיתי, אני אמרתי שזה חמור מאוד שמכניסים, לפני ה7 באוקטובר כתבתי 2 דברים על רצועת עזה, כתבתי מספיק אם להכניס את הפועלים האלה לפה, וב' צריך למקש את כל הגדר ולעשות רצועת חיץ כזו מוקשת, איזה 100 מטרים, כן? ככה כתבתי. אבל לא חשבתי שיהיה 7 באוקטובר, אני מודה בזה. כתבתי את זה בגלל שזה נראה לי הגיוני, שא' צריך להגן על הגדר, וב' אסור לתת להסתובב פה. בדיעבד הבנתי, אוקיי? שזה בעצם, יש פה כשל תודעתי, למה אתה מצפה ממישהו שישן בבוקר, תחשוב איזה דבר הזוי זה. אני עכשיו צריך לישון בבוקר ולחשוב על איזו התקפה כזו, כשהם נכנסים מהגדר גם ככה 40,000. זאת אומרת, בעיניי, מי שגורם לכשלים התודעתיים האלה, הוא האשם העיקרי. ואני מבטיח לך, בשום ועדת חקירה אף אחד לא יעלה את זה בכלל, כי אף אחד לא חושב בצורה הזו. אנשים חושבים, כולם מסתכדים ומתמקדים במה שמתחת לפנס, אתה מבין? אבל הם לא רואים שבעצם ההתנהלות שלנו היא מושפעת הרבה יותר מתודעה. זאת אומרת, אם אני לצורך העניין אעשה כזו פעולה, זו הפעולה הכי חמורה שיכולה להיות. עכשיו, אם אני אחרי 7 באוקטובר ממשיך להכניס לפה פועלים מיהודה ושומרון, אוקיי? מה אני בעצם מוכר לתודעה של הישראלים? שוב, שאלה הם הרשות הפלסטינית סבבה, אין סכנה מהם, אוקיי? ושים לב, במקביל תסתכל איך השוטרים שלהם, קוראים להם שוטרים, נכון גם? הם מתאמנים, נכון? וגם להם יש מודלים כאלה, תשים לב, כמו המודלים שמה, והם גם עושים את אותו דבר, נכון? לא, אבל הם הטובים, יש חמאס שהם הרעים עכשיו, עכשיו החמאס הם הרעים, והם הטובים, אוקיי? אז עכשיו אני אשאל אותך שאלה מאוד מעניינת. תגיד לי, מה, יכול להיות באמת שבנימין נתניהו לא מבין את הדברים האלה? נראה לך הגיוני? אני שואל שאלה. הוא לא יודע את זה? את מה? את מה שאמרתי. שהם... האיש הזה הוא כזה גאון. אתה מדבר על העיצוב תודעה של לא, אני מדבר עכשיו על יהודה ושומרון. הוא לא יודע? הוא לא יודע? זו שאלה, אוקיי? כן. אני רק אומר שכל האנשים שהתודעה שלהם נשלטת לא יכולים לראות את זה. נכון, הראיינת פה בטח הרבה מאוד אנשים נורא חכמים, אינטליגנציה של 200 כזה, לא יודע, ומה זה חכמים וחריפים, נכון וכולי. כל אחד מהם נמצא באחת בקבוצות. לא שהוא מטומטם, הוא חכם מאוד, אבל הוא נורמטיבי, הוא בקבוצות. הוא לא יכול לראות מחוץ לקבוצה, אז הוא תמיד יסתכל מהזווית של הקבוצה ויצדיק אותה, אוקיי? אני מדבר על דברים, אני טוען בכלל משהו אחר, שהקבוצות האלה, הכיתוב הזה, אוקיי? וככל אגב שהוא יותר חזק, לא מאפשר לאנשים בכלל לראות מחוץ לכיתוב. זאת אומרת,
יש גורמים שיש להם אינטרס לחזק את הכיתוב. אז עכשיו, אני רוצה פה להתייחס למערכת המשפט. כי מערכת המשפט, וזה מאוד מעניין, נכון שזה בא מזווית אחרת עכשיו, מערכת המשפט, ניתחתי אותה כל הזמן, ובוא נגיד שמערכת המשפט, התמונה שלי תלויה שם באיזשהו מקום, כאיזה מישהו משהו, פרסונה נון גרטו שם בבג"ץ וכאלה. אבל, אני אפתיע ואומר, שמערכת המשפט גם נפלה במלכודת. היא חושבת שהיא חכמה. האליטה היא חושבת שעשתה הפיכה. נכון, היא עשתה הפיכה, זה נכון. היא חושבת שהיא משתמשת בבנימין נתניהו כאיזשהו סוס כזה, כן, לרכב עליו, כן, ועכשיו היא שולטת בו. יש פה מישהו שהוא הרבה יותר חכם גם מהם, מבין? והוא פועל מכוח העוצמה שהם נתנו לו ביד, כלומר, מאותו סיכום כזה בקריצת עין, שהוא בעצם, יש לנו הסכם ניגוד עניינים, הוא השותף שלנו הסמוי, הוא משתיק את הימין, הוא בעצם מאפשר לקיים את המדיניות שלנו, שהיא מדיניות מתונה שמרגיעה את הכוחות הימנים הקיצוניים האלה, נכון? ככה הם חושבים. אבל הם לא שמים לב מי זה בנימין נתניהו. באמת, אהרון ברק הוא איש מאוד מתוחכם, שהצליח בעצם לבנות בג"ץ בדמותו, מכונה כזו, כפי שנסברתי הרבה פעמים, שעובדת בעצם לבצע את הרעיון של מדינת כל אזרחיה, שזה בעצם רעיון של חיסול של הציבור היהודי בישראל. זה בעצם המשמעות של מה שאני אמרתי. מדינת כל אזרחיה, המשמעות שלה זה בעצם ביטול הציונות, אוקיי? הסברתי את זה הרבה פעמים. זה בעצם החדרת ערך השוויון לתוך המערכת, כמו איזה מין וירוס כזה, שזה ברק, הכניס אותו. הפסיקה של בג"ץ הולכת לפי העיקרון הזה, בעצם שאין ליהודים שום זכויות יותר, והיא עובדת לבטל את זכויות, למשל רואים את זה בהכנסה, בייחוד משפחות, ובהכנסה במסתננים וכו'. סתם דוגמה, יש הרבה דוגמאות כאלה. פועלת בעצם לבטל את הרוב היהודי, ולכן אני תמיד אמרתי שבג"ץ זה גוף שפועל בעצם לחיסול היהודות בישראל, אבל הדבר המעניין הוא שהסברתי ששופטי בג"ץ עצמם, להבדיל מבג"ץ, זה לא אותו דבר. בג"ץ זה קבוצה, שיש לו DNA של ברק, שופטי בג"ץ זה פרטים בקבוצה. לכן הם יכולים להיות אנשים ציוניים וטובים, ולא להבין על מה הם מדברים, ורובם, אגב, הם בכלל לא מבינים את הדבר הזה, אבל הם בעצם מרכיבים מכונה שיש לה מטרה מסוימת, רק בלי לדעת, אוקיי? ולא משנה אם תשים שם אפילו שופטים שממש אנטי הרעיון, עדיין המכונה הזאת תיסע לשם. זה הרעיון של קבוצה בעצם. וכחלק מאותה פעילות, אוקיי? אותו גוף משפטי, בג"ץ, ואחד עם גורמים הפרקליטות, וגורמים אגב שפרשו, לא חשוב להיכנס לשמות, אני לא אוהב להגיד שמות, יצרו מצב שהם עשו את אותו משפט נגד נתניהו, שכביכול ניסו לרתום את הסוס הזה אליהם, וחשבו שהם הצליחו. כי בעצם עשו את ההסכם קריצת עין הזה איתו, כשהם יודעים שנתניהו בעצם שולט עבורם בכל גורמי הימין. ואכן יכולת לראות שברפורמה המשפטית, זה ממש מצחיק, כן? אבל הרפורמה המשפטית שהייתה כלום, בעצם היו הפגנות תמיכה בנתניהו, לעזור לו לעשות את הרפורמה המשפטית. אף פעם לא הפגינו נגדו. למרות שאני באתי והסברתי מהשנייה הראשונה, כמישהו שבעצם היה מיוזמי הרפורמה, לא רפורמה זו, אבל יוזמי המודעות, שאמרתי שנתניהו זה בדיוק הבן אדם האחרון שיעשה את הרפורמה המשפטית, ולמעשה הוא השותף של מערכת המשפט בחיסול הרפורמה המשפטית, אוקיי? נכון? ודרך אגב, המידע שאני מוסר כרגע לא ישפיע כהוא זה על התומכי נתניהו. אפרופו, אגב, זה חשוב נורא להבין. כי אתה לא יכול פר הגדרה, כמו שאמרתי, אתן לך דוגמה אחרת. אתה יודע, יצא לי להתראיין ממש אחרי 7 באוקטובר, דווקא בערוץ שנקרא רדיו קול חי, זה ערוץ סימני, ואמרו לי, תגיד, אתה מה אתה מהשמאל? יש לנו שאלה אליך. תגיד, אחרי שזה קרה לקיבוצים, הדבר הנורא הזה של 7 באוקטובר, ורובם אנשי שמאל כאלה, האם עכשיו אנשים יקו על חטא וישנו את הדעה שלהם? ואז נתתי להם תשובה שהם לא הבינו אותה. חשוב שאני לא בסדר, משהו אותי לא בסדר. אמרתי, לא רק שהם לא ישנו את דעתם, הם יתחזקו בדעתם. אמרו לי, איך זה יכול להיות? מה זאת אומרת? אמרתי, כשאדם משתייך לקבוצה, אוקיי, לתפיסת עולם מסוימת, והתפיסה שלו נתקלת באיזה קיר, אוקיי, כזה שמראה שהתפיסה שלו לא נכונה, הוא לא יכול לזנוח את התפיסה שלו. כי התפיסה שלו, הוא בחר בה, השיוך הזה, הוא לא בחר אותו בגלל איזשהו ניתוח, כן? זה שיוך, אוקיי? הוא לא יכול לוותר על זה. לכן, כשהתפיסת עולם שלך מאותגרת, אתה תתחזק. אתה תחפש דרכים להתחזק עוד יותר. ואני יכול להראות לך את זה באין ספור קבוצות. לכן, זה לא משנה מה אני אגיד על נתניהו, כן? ואנשים יגידו, וואו, זה ממש כל כך נכון, וזה וזה. מבטיח, שכל האנשים שומעים אותי עכשיו, יכול להיות שחלקם יגידו, וואו, זה מעניין לך להגיד, לא, הוא סתם עולה במוח, יכול להיות, אבל איש מהם לא ישנה את דעתו.
ומה שיקרה יהיה בעצם שאנחנו נראה שאם אפילו, זה לא יעבוד בצורה הזאת. דעה לא משתנה מזה שאני אגיד משהו למישהו, אוקיי? היא לא תשתנה מזה. כן. הדבר היחיד שאני יכול לגרום, זה שאם יתחיל איזשהו תהליך, שיקרו דברים, אנשים יחפשו הסבר, אז פתאום חלק מהאנשים יתחילו אולי להיזכר בדברים שקרו, ואז ברגע שחלק מהאנשים יתחילו להיזכר בדברים שקרו, תהיה לגיטימציה לחברים בקבוצה להכיר בזה. הלוא איך בעצם נוצר מהלך של שינוי דעה? אתה צריך מספר מספיק של גורמים בתוך הקבוצה, שפתאום ירצו לשנות את דעתם, ואז יש ביטחון לחברי הקבוצה לשנות אותה. וזה נכון אגב לכל הצדדים. אז אתה יכול להגיד לי באופן קצת יותר נחרץ על בית המשפט העליון. האם הוא כמו שאנשים עכשיו חושבים או לא חושבים? כמה הכוח שלו אבסולוטי? כמה הוא באמת בלתי... כמה הוא הגוף החזק ביותר במדינה? בוא ניתן דוגמה, אנשים לא מבינים. למה הוא כזה חזק? אנשים לא מבינים. הוא כן חזק, אבל זה לא הכל התמונה. כי יש להם שותף. מי השותף של בית המשפט העליון? הבנו כבר בשיחה. נתניהו. בגלל זה הם כל כך חזקים. אם אתה רוצה... זה לא בגלל הדעות אהרון ברק והאג'נדה שהוא... לא, זה נכון, אבל צריך להבין היום שהשליטה שלהם היא אדירה. זאת אומרת, כל האנשים שיוצאים... תראה, למשל, אני אניח יצאו אנשים במשטרה, סתם דוגמה, יש איזה ניצב משנה כזה, נכון? או אפילו מפכ"ל המשטרה, קטע שמפכ"ל המשטרה יצא כאילו נגד הפרקליטות, משהו, נכון? אם הייתי יכול לדבר איתו קודם מפכ"ל הזה, אני קודם כל מיד אמרתי שהוא יחטוף בראש עוד שנייה, המפכ"ל. כמה שהוא מפכ"ל, כן? יחטוף בראש עוד שנייה, אני לא זוכר מה זה היה שם, אולי היועצת המשפטית לממשלה. כי היועצת המשפטית לממשלה זה בעצם מערכת המשפט, זה בעצם הזרוע של בג"ץ, אוקיי? הוא פשוט לא הבין את הכוחות פה, נכון? עכשיו, הוא טעה לחשוב, רואים את זה גם הרבה בימין, שהוא כאילו אומר נגד מערכת המשפט, הוא כאילו מדבר בעד בנימין נתניהו, כאילו יש לו שותף בנימין נתניהו. הוא לא הבין, אתה מכיר את הסרטים האלה? יש סרטים שאתה רואה סרט מתח כזה, ובסוף מסתבר שהרעים היה להם שותף מהטובים, נכון? זה המצב בישראל. זה המצב? בישראל המצב הוא שהשותף הכי גדול של מערכת המשפט זה אדון בנימין נתניהו בעצמו. אז תראה ולכן יוצר, אתה לא רואה את זה למה? כי רודפים אחריו כאילו במשפט, נכון? זה כל היופי. יש עליו משפט שלא אמור להסתיים אף פעם. אתה בטוח שנכון רוצים לחקור את שרה נתניהו, ודרך אגב, שני הצדדים לכאורה מרוויחים מהרושם הזה. גם מערכת המשפט וגם הם בעצם מסתירים את שיתוף הפעולה ההדוק ביניהם. מה נותן להם בכלל שיתוף פעולה? הם ביחד אבסולוטים. לא, מה נותן למי? לנתניהו או להם? לשניהם. זה נורא ברור. מה פה האינטרס? זה ברור למה. אני מזכיר לך שאת המשפט הם ניהלו, והם הוציאו במשפט את ההסכם ניגוד עניינים, שנתניהו לא יכול לגעת מערכת המשפט. אז למשל, מה הם קיבלו? הם קיבלו את זה שהרפורמה המשפטית נגוזה, כי נתניהו עבד בשביל למסמס אותה. עכשיו, נתניהו הוא לא בן אדם שגיד, אני נגד הרפורמה המשפטית. הצחקת אותו. הוא לא יכול גם להגיד נגד הציבור שלו, נכון? פתאום הציבור שלו היה רפורמה משפטית, היה הפגנות של 100,000, נכון? נתניהו אף פעם לא אומר כלום, אוקיי? אבל אתה שים לב, שתסתכל ואתה תראה שמי שמסמס אותה זה הוא, אוקיי? אני יכול להראות לך את זה בקלות, זה לא, אני לא יכול, לא נגיד, זה פרטי, מבטיח, תאמין לי, תבדוק אותי, אתה תראה. לא, אני רוצה להבין. אתה תראה שהוא מסמס אותה כל הזמן, הוא מסמס אותה, הוא אפילו אמר... בעצם זה שהוא לא ביצע אותה בפועל. לא בעצם, הוא אפילו אמר בשלבים מסוימים, אתה תראה שממש תדחק אותו לפינה, אתה תראה שהוא יעצור. פתאום אתה תדחק אותו, כמו שיריב לוין דחק אותו לפינה עכשיו, פתאום נתניהו אמר משהו שהוא זרק, אמר שהוא נתון נגד לוין או משהו כזה. אם אתה ממש תדחוק, נתניהו לא רוצה להגיע למצב שהוא יגיד. אוקיי? למה אבל שהוא לא ירצה רפורמה? בגלל שנתניהו זה בכלל לא... תראה, אתה צריך להבין, אתה חושב שנתניהו מעניין אותו המושגים של הימין או רפורמה? לא מעניין אותו כוח? יכולת שליטה? אני לא רוצה להיכנס... כי לשרים, כמו שאתה אמרת, אין יכולת לעשות... נכון, אבל... תראה, קודם כל, אני לא רוצה להגיד מה, אבל תראה, אני אוהב להסתכל מה בן אדם עושה, אוקיי? הבן אדם שולט ללא מצרים בישראל, נכון? הוא לא רק ראש ממשלה, הוא ראש ממשלה גם שמסוגל לקבוע את העמדה של הציבור, נכון? כמו שהסברתי עם חנון אוברטון. זה כן. זו עמדת כוח שאין לשום מנהיג כמעט בעולם המערבי, אוקיי? אבל הדעה של אנשי הימין שתומכים ברפורמה היא שאין לו כוח, בפועל, שידיו כבולות. מצוין, אז הם לא מבינים מה מדברים. הם חושבים ככה, זה בדיוק הרושם שהוא רוצה ליצור. הוא רוצה ליצור לך את הרושם, נכון? שאתה, אלו ידם כבולות. תבין, הוא לא מדבר, נכון? הלוא אני מסביר, הוא אומן של שליטה היפנוטית. אתה תחשוב הרבה דברים, ואתה כתוצאה מזה, אתה תחשוב שהוא נכון, הרבה דברים, ואז אתה תחזיק בדעה מסוימת, אתה חושב שזה משהו שהוא יודע. מדובר במישהו שהוא 10 רמות מעל כולם. אני מסביר עוד פעם, אני לא אומר את זה סתם. היכולת שלו בעצם לבוא ולגרום לזה. עכשיו, המחשבה הזו היא מחשבה שקיימת אצל כולם. עכשיו, זה נכון שמערכת המשפט היא בריונית, והיא פשיסטית, והיא רודפת אחרי אנשים, והיא השתלטה פה וקיבלה ריבונות. זה נכון. נכון.
גם מערכת המשפט חושבת ככה, דרך אגב. כן. והיא תרדוף אנשים, זה נכון לחלוטין. והיא תעשה דברים חמורים ביותר, כולל להפעיל את המשטרה, הכל נכון. אבל יש להם שותף. בנימין נתניהו. זאת אומרת, כאשר למשל עוצרים עכשיו, או רודפים אחרי האנשים האלה של בן גביר, נכון? מה נראה לך יושב בנימין נתניהו? חבר'ה, מה לא ברור? זה בנימין, תקשיב, זה יש את המטריה של בנימין נתניהו, תבין. בנימין נתניהו זה גורם הכוח שבעצם נותן לו שמערכת המשפט העוצמה שלה, כי הוא בעצם שולט בימין. עכשיו בוא נחשב רגע דוגמה, אני אתן לך דוגמה קצת אחרת. בוא נניח עכשיו ינחת איזה מישהו כזה במקומו, סתם דוגמה כזו, שהוא בכלל לא כזה, הוא רוצה רק להלעיט את הימין ולפרק את מערכת המשפט. אתה יודע איזה עוצמה יש למנהיג כזה? אתה יודע איזה כוח יש בימין? אני לא יודע מה עכשיו מנהיג כזה שאומר, תקשיבו רבותיי, אתם לא יודעים מה זה מערכת המשפט, אנחנו לא יכולים להשלים עם זה, אנחנו נלחם. אני אומר לך עכשיו... יש כאלה. אז שנייה, קודם כל אין כאלה... שמחה רוטמן אמר את זה פה. לא. אתה טועה, אתה קופץ פה קפיצה. קודם כל אין כאלה, כי למה מי המנהיג עכשיו? בנימין נתניהו. יפה, אז אין מנהיג אחר, נכון? עד שאין מנהיג אחר, תקשיב. אתה מתכוון מישהו לא, תקשיב, עד שאין מנהיג אחר, אין מנהיג אחר, אוקיי? זאת אומרת, גם יבוא לך פה, לא משנה מי יבוא לך, צ'רצ'יל יישב פה, הוא לא רלוונטי, נכון? אני לא רוצה להיכנס לפרטים של אנשים, פחות מעניינים אותי אנשים. אתה אומר, ביום שיבוא ראש הממשלה מסוים ויעשה. עכשיו, בן אדם הזה יכול להיות, לא יודע, איזה עקרת בית משדרות. כל בן אדם, לא יודע, אולי עקרת בית הזה משדרות, יהיה בן אדם, אני לא יודע מי זה בן אדם. אבל אם נניח בן אדם מאוד מאוד אחר לגמרי, שאומר, תקשיבו, אנחנו לא נשלים. עכשיו, אני מבטיח לך שברגע שינחת מנהיג כזה, הכוח שלו הוא כזה אדיר שהוא אפילו לא צריך להפעיל אותו למערכת המשפט. רק האימה, תקשיב, האימה של השופטים במערכת המשפט מההמונים של הימין, אתה יודע איזה אימה זאת? האנשים לא קולטים, יש אימה, זה אימה אדירה. זה כוח עצום, הכוח הזה. עצום. אם אתה תשחרר את הכוח הזה, אתה יודע, זה כמו פצצת אטום. רק אף אחד לא יודע לשחרר אותו, באיזה צורה משחררים פצצת אטום. אותו דבר. אז תחשוב כמה חשוב להם העמדה של בנימין נתניהו. אם יושב שם בן אדם, כזה אופורטוניסט מבחינתם, הם חושבים שהוא אופורטוניסט, והוא מרגיע את ההמונים. הוא המתנה הכי גדולה עבורם. לכן אני תמיד אמרתי שהבן אדם האחרון שידיחו אותו פעם זה בנימין נתניהו. כל המשחקים האלה שאוטוטו אנחנו נוציא אותם בבצרות, זה משחק, אוקיי? כמו שהוא כל הזמן אומר, אני אפטר את היועמ"שית, זה בולשיט וזה משחק. השיתוף פעולה בינו ובין מערכת המשפט הוא מוחלט, צריך להבין את זה. עד כדי כך שהוא זה מערכת המשפט. צריך להבין, הוא זה מערכת המשפט. כשרודפים עכשיו אחרי בן גביר למשל, נתניהו הוא בקריצה אומר להם, יאללה, קדימה, בואו תבינו את זה. זה הכל... איך אף אחד לא רואה את זה? כי אתה לא יכול לראות את זה ברגע שאתה בשני הגושים האלה. אתה לא יכול. אתה רק אחרי שאתה תצא משם, אתה תוכל להתחיל לראות באמת את העולם. אתה לא יכול לראות. יושבים לך גורמים שמסתכלים עליך מבחוץ, והם יודעים שזה שני חצאים. להפך, האינטרס שלהם ששני החצאים האלה יריבו כמה שיותר. ככל שהם יריבו כמה שיותר, אתה פחות תראה מה שקורה מבחוץ. אתה לא תדע. ועכשיו, המצחיק הוא, מצחיק, עצוב, שמערכת המשפט חושבת שהיא נורא חמאי וקריצה עם נתניהו, נכון? הם לא מבינים רק מי זה בנימין נתניהו בעצמם. הם לא יודעים מי זה האיש הזה. הלוא איש שמסוגל, בוא נעשה את זה אחרת כזה, בשביל בן אדם שמסוגל לעשות את המניפולציות האלה, למה אתה יודע איפה הם ייגמרו? אתה יודע מי זה? אני מציע לך לחשוב על זה. בן אדם שיש לו את היכולת המניפולטיבית הזו, אתה יודע מי זה בן אדם הזה? אתה מבין? זה מה שאני אומר. והמצחיק הוא שבציבור עצמו אנשים אומרים, נתניהו, אני נורא אוהב אותו. למה? כי הוא יודע לשקר, נכון? הוא מתוחכם, הוא מניפולטיבי. בגלל זה גם הרבה אנשים מצאו דרך להריץ אותו, כן? כן. אבל אני רוצה להגיד שהתכונות האלה של השקר הזה, המניפולטיביות, גם יכולות להיות אצל אנשים הכי מסוכנים. ברור. ואם אני מסתכל על המעשים שהוא עושה, אוקיי? ואני רואה את המעשים, אז אני רוצה להסביר למה. אני טוען, אפשר להגיד, הבן אדם הזה, לא יודע, חושב את עצמו, אין לי בעיה, שיגידו מה שהם רוצים, אבל עדיין אני חייב לראות את האמת שאני רואה אותה בוודאות. אני אומר את זה ברמה של 100%, לא 99%. מה שאני רואה שאנחנו הולכים לאסון נוראי, והקצב והדרדרות שלנו הרבה יותר מהיר מאשר בכלל אני שערתי. אתה יודע, אני בעצמי כל פעם אמרתי, אז לא יכול להיות. חשבתי, אבל זה לא הידרדרות מקרית. משם התחלנו את השיחה. כן, זה לא הידרדרות מקרית. תסביר לי יותר מה אתה... אוקיי. אני חושב יש דברים שאני לא רוצה בכוונה לומר אותם, אבל אני אומר, כי תראה, אם גם ככה בשיחה הזו, אני בוא נגיד שפתחתי דברים שאני בדרך כלל לא פותח אותם. אני כבר אומר לך את זה. אני בדרך כלל משאיר אותם בווייג, בצורה, אתה יודע, מעורפלת במכוון, כי הסיבה היא שברגע שאתה אומר למישהו עובדה, הוא תמיד צריך למקם את עצמו לעומת העובדה.
אז אם הוא ימין, הוא יגיד ככה, ואם הוא שמאל, הוא יגיד ככה. אוקיי? הוא טענה. הדרך היחידה שיש לך איזושהי אפשרות שאנשים יחשבו על מה שאתה אומר, זה להשאיר אותה ברמה של וייג, ברמה קצת מעורפלת, אוקיי? כלומר, אני חייב לגרום לאנשים לחשוב בעצמם. אני רק, כל מה שאני יכול לעשות, זה לשים לכם לאנשים את האפשרות להסתכל על דברים מזווית אחרת, לנסות להבין למה הם קורים, אוקיי? כשאתה מסתכל על זה ככה, אתה יותר ויותר אנשים, אני אגב לא אומר כולם, חלק קטן מהאנשים. אם יהיה חלק קטן מהאנשים שיפתח את הראש, אוקיי, ויתחיל להסתכל על זה, אז אותו חלק קטן מהאנשים, זה יהיה הגרעין של אותם אנשים שיבינו את המציאות, ואז סביבם כולם יוכלו להתגבש ולהבין. אבל אתה אומר, אנחנו בהידרדרות שתוביל לאסון נוראי. כן. את זה לא שווה לנסות למנוע? אי אפשר למנוע. אי אפשר. זה נורא. תראה, אי אפשר למנוע. אני אתן לך דוגמה. יש לך עדר גנו, בסדר? שרץ לתאום. בסדר? אתה יכול להגיד לעדר גנו, לא רוצה, אבל זה עדר שרץ. אתן לך דוגמה אחרת, למה אנחנו רחוק? היה עכשיו את הסיפור הזה של אוהדי מכבי תל אביב באמסטרדם, כן? כן. יש לי חבר בהולנד שגר שם, אוקיי? ואנחנו התכתבנו בזמן שזה קרה. הוא גר ברוטרדם, רופא שיניים מאוד מצליח שם, למדנו בית ספר ביחד. אז התכתבנו בזמן שזה קרה. אני אומר לו, תקשיב, ערן. אני אומר לו, 10 שניות אחרי שזה קרה, חצי דקה. אני אומר לו, תקשיב, אתה תראה, חצי דקה אחרי שהבנתי מה קרה, שהבנתי שבעצם זה היה פוגרום מתוכנן, עם כל מיני אנשים שחיכו לידי מכבי, זה היה נורא. מאות אנשים עם עלות רימונים וזה, חיכו לידי מכבי המסכנים, תקפו אותם וכו'. ואז אני אמרתי לו, תשמע, עברו אחרי 20 שניות מהרגע שהבנתי את זה, אמרתי לו, תקשיב, בוא תראה שההולנדים יאשימו את עדי מכבי תל אביב. עכשיו, איך ידעתי את הדבר הזה? נורא פשוט. טבע האדם. לא, אבל למה טבע האדם? בגלל שההולנדים לא יכולים להכיר בשום אופן, סליחה, במציאות. כי אם הם יגברו ויגידו, וואו, קרה פה משהו נורא, פתאום מאות מוסלמים בלב המדינה התאחדו ותקפים איזה מישהו, הם פתאום צריכים לעשות משהו עם זה. מה זה, למה לעשות? הם צריכים להילחם במוסלמים. אם הם ילחמו במוסלמים, זה אומר שהם צריכים לוותר על כל הערכים שלהם הפרוגרסיביים שבנו כל השנים, ולחזור למאה ה-16. עלה שם ראש ממשלה שזה... כן, אבל ראש ממשלה הזה הוא לא, אתה רואה, הוא עדיין תמיד יהיה בשוליים, הוא לא יהיה רלוונטי, וגם הוא עצמו עוד לא אומר מה שצריך לעשות. כי מה שצריך לעשות תיאורטית, זה לחזור למאה ה-16 ולהתחיל להילחם במוסלמים, ולהפלות אותם ולהוציא אותם החוצה. אתה לא יכול אחרת, נכון? ראית מה קרה באנגליה? באנגליה אנשים שהתחילו לעשות את זה, איפה הם עכשיו? בכלא הם יושבים. הם בסך הכל בעד האנגלים, נכון? האנגלים שמו אותם בכלא. כן. זה בדיוק התשובה. אתה כבר לא יכול להציל אותם. אתה שואל אותי, איך אפשר להציל? אי אפשר להציל אותם. אי אפשר להציל את הגרמנים, אי אפשר להציל את האנגלים, אי אפשר להציל את ההולנדים. למה אי אפשר להציל אותם? כי הם כלואים במצב שאין ממנו יציאה, אתה מבין? תראה לי את זה אז יותר עלינו. אז אנחנו נמצאים במצב שבו אנחנו מחולקים. כמובן, גם לנו יש את הבעיה שלהם עם המוסלמים, שאנחנו לא מודים בה. אנחנו לא מודים בבעיה עם ערביי ישראל, למשל. שערביי ישראל זה, מה לעשות? אני לא צריך להגיד, אבל יש פה משפט לבן אדם, נכון? מערכת המשפט מעמידה בן אדם לדין, בגלל שהוא אמר שערביי ישראל הם אויב, הם חלק מהאויב. הוא בעצם ציין עובדה, לא שהם רעים או טובים, הוא אמר עובדה נורא פשוטה, שהם עם אחר עם נרטיב הפוך, נכון? מסובך להגיד, כן? על זה הוא עומד למשפט פה בישראל, נכון? וזה עוד קטן, כי אנחנו נמצאים במצב שאנחנו שני חלקים שרבים, אוקיי? כשיושב מישהו ששולט בעצם בתודעה כפי שאני הסברתי, והמישהו הזה למשל מוביל אותנו למצב שאנחנו לא יכולים להציל את החטופים, לא הצלנו אותם. אתה מבין? ושים לב, משפחות החטופים עומדות, וכל מיני מדברות על עסקה ועסקה, כאילו יפנתו אותם. אני מזכיר שמשפחות החטופים היו צריכות להיות הראשונות, שהיו צריכות להגיד, ב7 באוקטובר, לכבוש מיד את המקום, להציל את הילדים שלנו. כן. משום מה, באופן מדהים, הם אמרו לא לכבוש את המקום. ואני טוען שהם אמרו לא לכבוש את המקום, לא כי הם מטומטמות. אלא בגלל החלוקה הזו של זה, בגלל שברגע שהימין אמר שלא כובשים, אז גם השמאל היה חייב להצטרף אליו ולהגיד שלא כובשים, ואז המשפחות החטופים, גם הם אוטומטית, הדעה שלהם נקבעה לפי המצב הזה, ולכן הם התחילו לדבר על עסקה ולא זה. אני טוען שהעמדה של האנשים נקבעת בעצם על פי החלוקה הזו, כלומר, וזה יראה לך הכי הגיוני בעולם, אתה לא תראה את זה, אתה לא תוכל להרגיש את זה, כי אתה חלק ממשהו הרבה יותר גדול. כן. וזה האסון, כי היום החטופים, המשפחות של החטופים למעשה, בלי ידיעה בעצם, בלי ידיעה, הפכו למישהו שאמר שלא צריך לכבוש, וכולם מדברים על עסקה, ולמעשה, החטופים האומללים האלה, אני לא צריך להגיד, אבל אני כותב כבר 1.5 שנה שירצחו אותם, אין להם כמעט שום סיכוי. זאת אומרת, זה ברור שזה הולך להיות אסון נוראי עבורם, אני כותב 1.5 שנה את זה.
אני כותב שצריך לכבוש, כל הזמן כותב לכבוש, אבל אני בן אדם בודד. לא שאני יותר חכם או לא חכם, זה לא קשור. אני פשוט מחוץ לקבוצות. אם אני מחוץ לקבוצה, ושתי הקבוצות הסכימו שלא צריך לכבוש, זה כמו שאז, בשנות ה-70, אני פתאום אגיד שצריך לשחרר מחבלים. נכון? אני אגיד לו, סליחה, אף אחד לא יקשיב לי, נכון? באותו אופן, אף אחד לא יכול להקשיב לי עכשיו, אוקיי? זה המצב, הוא לא יכול להקשיב. לכן אני יודע שאני מדבר לכאורה לקיר, אבל אני יודע שהסיבה שאני אומר, א', קודם כל להגיד, וב', אולי ייווצר מצב שכמה אנשים יקשיבו ויתחילו לחשוב ברגע מסוים, כמו עם הגדר שזה קרה, כמו עם הבג"ץ שבזמנו עשיתי, יכול להיות שיקרה גם פה מצב שאנשים בגלל הסיטואציה כזאת יתחילו לחשוב, אולי יקרה משהו, ואז פתאום יתעוררו, יכול להיות. ואז מה יקרה? ואז שאנשים יתעוררו ויבינו שבעצם יש פה מניפולציה. הם צריכים להבין שיש פה מניפולציה, נכון? והם צריכים לא להסכים למניפולציה. ואז אבל מה, יצאו לרחובות אני לא אמרתי, זה מספיק שאנשים בימין, בגלל זה אני מדבר לימין כל הזמן, לא מדבר לשמאל. אני מדבר לימין כל הזמן, לא סתם. למה זה דרך אגב? למה אני מדבר לימין ולא שמאל? עליך כדמות זה... למה אני מדבר לימין? לא, אני מדבר לימין לא בגלל שאני... אתה גם לא, אתה יש לך, אמרת לי גם, ברשותך, כן. שבעצם אתה לא אוהב להגיע למקומות שמזוהים שמאל, כי אתה מרגיש שזה בעצם הכי לדבר לקיר. לא, זה לא מה שהתכוונתי, לא, בשני המקומות אתה מדבר לקיר. ההבדל הוא שהקיר של השמאל, הוא לוקח מיד את העמדות שלך, ומנסה להצמיד אותו לתפיסות שלו, הנה אחד נגד נתניהו, כן? הנה אחד, ככה מסתכלים. תמיד מרדדים את זה לבעד נתניהו ונגד נתניהו. אני לא נמצא שם בכלל, אוקיי? אני מדבר משהו אחר. אני מסביר שמדובר בשני חצאים נורמטיביים, ושהשמאל מדבר שטויות, בדיוק כמו שהימין מדבר שטויות, זה לא קשור. שני הצדדים, לא בגלל שהם מטומטמים, בגלל החלוקה הזו, מדברים שטויות, לא מזהים את המציאות, אוקיי? שניהם נשלטים. השמאל עצמו, אם אני אבוא אגיד לו את הדברים שלי, אני אגיד, מה פתאום, זה לא יכול להיות. נתניהו, הוא לקח מתנות או משהו כזה. כלומר, הם לא מבינים בכלל שהרדיפה אחרי נתניהו המשפט הזה, והדבקת כל הדברים המגוחכים האלה אליו, בעצם מאפשרים להסתיר משהו הרבה יותר גדול, הרבה יותר משמעותי. פי 1000 יותר חמור ומשמעותי. אני חושב שהדבר הכי קשה לשמאל יהיה לשמוע בדברים שאתה אומר, זה יותר עניין לכבוש את עזה. לא, אבל אתה תראה שהם עצמם, גם אם אני אשב עם משפחות החטופים עצמם פה, אני גם תקשיבו, אתה צריך לכבוש את עזה, הם יסבירו לי למה לא. בדיוק. למה? הם לא יודעים למה הם מסבירים לא. כמו שאתה, זה עוד פעם, אתה מסביר את ההתנהגות שלך. אתה לא יכול להבין מאיפה זה בא, אתה חייב למצוא לזה הסבר הגיוני, נכון? כן. הם לא מבין, הסיטואציה היא נורא פשוטה. כלומר, צריך להיות, סלח לי שאני אומר, ילד מפגר לא להבין שצריך לכבוש את 7 קילומטר לכבר, הלא, קוראים לטראמפ, תבין, בוא נביא את האבסורד. קוראים לטראמפ בארצות הברית, כאילו הם יושבים בסטייטן איילנד או משהו, נכון? תחשוב שהם היו בסטייטן איילנד, יושבים, נניח שהם בסטייטן איילנד, שם ליד ניו יורק, לא יודע באיזשהו מקום, וצבא ארצות הברית יושב שם, ולא משחרר את החטופים, אוקיי? קוראים לישראל להוציא לו את המשנה, לא הבנתי מה זה השטויות האלה, תגיד, אנשים בסדר? והנה אתה רואה שזה לא משנה כמה אנשים אני צחק עליהם, ילעג להם וכו', הם עדיין יגידו שלא צריך לכבוש את הרצועה. כן, לא רק למה? למה? וכל אחד יהיה לו את ההסברים שלו. אחד יגיד, לא, תקשיב, זה יהרגו לנו חיילים. עכשיו, גם נרגים עכשיו חיילים. לא, החטופים מסתכנים, אבל גם ככה רוצים את החטופים. כל דבר יהיה לי תשובה, אבל זה לא יעזור לי. למה? בגלל שזו תפיסה שהיא תפיסה היפנוטית. היפנוטית, היא נובעת מהמצב הזה של ימין ושמאל. היה פה, לא פה, מהאולפן הקודם שלי, יאיר לפיד. כל האג'נדה שהוא הולך עליה עכשיו, היא עסקת חטופים. יאיר לפיד זה דוגמה לאדם מאוד נורמטיבי, אוקיי? סופר נורמטיבי, אוקיי? אין לו שום אפשרות לראות על מה אני מדבר. לכן אתה תראה שברגע ברגע שנדחק שמאלה, אוקיי? נתניהו דחק את השמאל לשמאל, אתה תראה שכל המשאבים האינטלקטואליים שלו וכו' יהיו מכוונים להצדיק את העמדה שהוא נמצא בה של השמאל. כן. הוא לא בן גוריון, אוקיי? זה ברור. נניח או צ'רצ'יל. נניח אלה אנשים, או לא נתניהו לצורך העניין, בסדר? רק נתניהו, אני בא ואומר שהוא עושה את זה בעמדה אולי של, הוא לא משווה אותו לצ'רצ'יל, כן? זה לא, אולי מבחינת אינטליגנציה כן, אבל מבחינת הערכים לא, אוקיי? אבל צ'רצ'יל היה מישהו שמסוגל לבוא לפה עכשיו, ויגיד, רגע, תגידו מה, אתם עושים צחוק ממני? מה זה השטויות האלה? אני מנהיג השמאל, אין בעיה, אני עכשיו מודיע לכם שלא משאירים חטוף אחד וכובשים את עזה. ואז הוא יבזיז את כל המפה הפוליטית. אתה צריך אבל מנהיג בסדר גודל כזה, אתה לא יכול מנהיג כמו לפיד, או לא לפיד, רק לפיד ספציפית, אבל גנץ אותו, גנץ הוא יותר טוב, גנץ אותו דבר, בן אדם, אתה יודע, חלבי, נורמטיבי לחלוטין, אלה אנשים נורא נורמטיביים. אתה מדבר, אני משתמש במילה נורמטיבי, האנשים האלה הם לא מטומטמים עוד פעם. אני מכבד אנשים, זה לא קשור. גם האנשים הכי חכמים וזה בעיניי הם אותו דבר בדיוק, הם לא שונים. אין חכם פה, ודרך אגב אני אגיד,
שאתה תלך לדייג שחי כל החיים דג דגים, ואולי בבית ספר דקה אחת וכולי, גם הוא חכם. ודרך אגב, אולי לפעמים הוא יותר חכם ממי שעבר אינדוקטרינציה ולמד, הרבה פעמים. הוא יראה את המציאות הרבה יותר נכוחה, אוקיי? כן. הוא לא יראה את האינדוקטרינציה הזו, אוקיי? אבל הכלל של ה-50-50 הזה מחייב אותך להזדהות עם צד. ההזדהות הזו היא הזדהות חברתית, ומרגע שאתה שם, אתה לא יכול לצאת משם. אלא אם כן, אתה לא נורמטיבי, כמו שאמרתי, וגם שאתה לא נורמטיבי, אתה צריך לחשוב על זה ולחפור את זה ובלה בלה. אתה מבין מה התכוון? לגמרי. לכן אני אומר, הסיטואציה היא באמת סיטואציה מאוד קשה. לפיד לא מבין בעצם, וכל האנשים שהולכים אחרי לפיד כמובן, הם לא מזהים את זה שהם כלי, משחקים איתם כמו כלי. הם בעצם כלי, לא נעים לי להגיד, אבל כלי שהתוצאה שלו זה הרג החטופים. זה האמת. זה נורא. השארנו פתוח רק את העניין עם הימין, שאתה כן הולך לדבר אליו. למה הולך לימין? כי בימין, הדרך היחידה שאני רואה שיכול להיות פה שינוי, שהימין פתאום יבוא ויגיד, טוב, בוא נעשה את אפקט עוזרת הבית. כלומר, בוא ניתן לנתניהו לנוח קצת. אתה יודע, אולי אתה מדבר שטויות, אבל בכל אופן יש פה הצטברות של הרבה דברים. כן. אולי יכול להיות שהאיש צריך לנוח, ובוא ניתן למישהו אחר שיקח כל בן אדם. התשובה הברורה היא שאין מישהו. יפה, ואז יגיד לך אין מישהו, נכון? כן. אז ברור שאנשים בימין, הם לא יאזינו לי, זה ברור לגמרי, והם לא ישנו דעתם, ואני לא יכול לשנות דעתם מהסיבה הפשוטה, שאתה לא יכול לשנות עמדה של ציבור מהעמדה שאני נמצא בה. היחיד שיכול לשנות עמדה כזו זה מנהיג של אחד מהגושים, אוקיי? רק הוא יכול לשנות. עכשיו, כדי להחליף את אדון בנימין נתניהו ולתת למישהו אחר סיכוי, ובטח במצב שהוא נרדף כזה, עם המשפט הזה הוא כל כך צורב בתודעה, שהוא קורבן, ושכאילו הוא יריב שלך משפט, הוא כל כך חשוב הדבר הזה, המשפט הזה בשבילו, כי הוא נותן לו עוצמה אדירה, אי אפשר להוציא, אנשים לא יכולים לקבל, קודם כל, המשפט הזה זה המתנה הכי גדולה שהוא קיבל. באמת אני אומר לך, המתנה הכי גדולה זה המשפט הזה. הרדיפה הזו אחריו, הנה עכשיו הרדיפה הזו אחרי שרה נתניהו כרגע, כאילו, מערכת המשפט עצמה משחקת את המשחק הזה, היא כאילו חושבת שהיא מאיימת עליו. זה מראה לך על מערכת המשפט משהו. היא לא מספיק חכמה, כי מערכת המשפט לא מבינה שכל פעם שהיא רודפת אחרי שרה נתניהו, היא מחזקת את בנימין נתניהו, ומחזקת את השליטה שלו על המדינה, הם לא מבינים את זה. כן. הוא שולט עוד יותר ועוד יותר, אוקיי? אתה לא יכול, הם איבדו, למרות שהם לכאורה קיבלו ריבונות, הוא שולט. זה מה שבלתי נתפס. זה נובע מהגאונות שלו. הוא גאון, באמת גאון, אוקיי? אני אומר אמיתי. אבל, השאלה איזה גאון. אתה מבין מה אני אומר? שאלה איזה. ואתה אומר בעצם שהדרך שלנו להינצל מהאסון שאנחנו מדרדרים לכיוון שלו, הוא הימין, שיביא לנו מישהו אחר. לא באופן רק לא ביבי. אם אני מדבר על הדברים הראשונים, קודם כל הדברים הראשונים שצריכים לעשות, הראשונים, נניח, בוא נראה רגע לשטח, הם כמה דברים פשוטים. קודם כל, דבר ראשון, צריך מיד להפסיק את ההפצצות האלה. כל ההפצצות האלה, אוקיי, שבהם אנחנו מפציצים מפינים בניינים בביירות ובניינים בעזה, כי צריך להבין, אנחנו כל הזמן עושים משהו מהמקפצה, סליחה, נגיד את זה ככה, על הערכים של העולם. העולם לא מוכן אוטומטית לקבל הפצצה של אזרחים. כן. וילדים, אין דבר כזה יותר. עכשיו, אנחנו כבר בעולם, בתודעה של העולם, נתפסים כפושעים ורוצחים. אפילו ראש הממשלה שלנו מזומן, וזה מעניין, אני אומר שזה מבחינתו היה בחשבון הדבר הזה, אבל שהוא מזומן לזה. עכשיו, אנחנו כמובן מגינים עליו, אז אם אנחנו מגינים עליו ולא מפטרים אותו, אז אנחנו עכשיו נתפסים כמוהו בדיוק, נכון? בעולם. כן. ולמעשה אנחנו מדרדרים למצב מאוד מהר, שאנחנו לא נוכל להסתובב עוד רגע בעולם, בתור ישראלים גם. אנחנו ממש נהיה בסכנה, ממש סכנה. כי רמות השנאה והתאוב אלינו הגיעו לרמות מטורפות, שאנחנו בטעות מקשרים אותם עם אנטישמיות. נכון שהם גם מעוררים אנטישמיות, אבל המקור שלהם הוא לא אנטישמיות. המקור שלהם הוא בזה שהם לא מוכנים, הם רואים בנו שמנסים להשמיד עם אחר. זה הגיע למצב שאפילו האפיפיור אומר את זה. זאת אומרת, לא צריך להוסיף הרבה. לכן, דבר ראשון, קודם כל צריך להפסיק עם זה מיד. דבר שני, אנחנו צריכים להבין את הכלל הבא. הכלל הבא הוא נורא פשוט. זה הכלל הבסיסי של ההישרדות של ישראל. והוא שאין מצב שישראל, זה כלל נורא פשוט, אין מצב שישראל מאפשרת שטח שנשלט על ידי ארגוני טרור בסמוך אליה. אין כזה דבר. פר הגדרה. זאת אומרת, יכול להיות מדינה, אבל לא שטח שנשלט על ידי ארגון טרור. אין מצב שמישהו יורה לך טיל מפה, מקרוב. לא מדבר על החות'ים שלך סיפור אחר. זאת אומרת, אם לצורך העניין יש עזה, אין מצב שעזה חופשית. אין מצב שחמאס מסתובב שם. עזה צריכה להיות בשליטה ישראלית לנצח, לא עד לזה. עכשיו, נכון שאתה תבוא ותגיד עד שיקרה משהו. בפועל לא יקרה כלום, אוקיי?
אז אתה כובש, ואתה אומר, עד שיקרה משהו, והמשהו הזה לא יקרה, אני כבר אומר, וכשאנחנו נשחרר את עזה, זה אומר שאנחנו מתנו, לא יקרה לפני זה, תבינו. אנחנו עד 2005 שלטנו שם, הכל היה סבבה. עוד פעם, נכון, זה לא יפה, והתחילו כל הארגונים האלה, הארגונים שהסתמו את הפה. אנחנו עכשיו מבינים שאין לנו ברירה אחרת. אותו דבר בכל מקום שיושב ארגון טרור. אם אנחנו רואים ארגון טרור, צריך לכבוש אותו. לכבוש אותו ולשלוט בו, ולספק להם מערכת אזרחית, כל הדברים האלה, אבל הדרך היחידה לשרוד ליד מוסלמים, זה שני עקרונות. א', קודם כל, כמה עקרונות. קודם כל, נפסיק לדבר על להשמיד מוסלמים. להפסיק למחוק את המושגים האלה. יש פה הרבה ישראלים, להשמיד אותם, לחסל אותם, נמחק אותם. זה דבר חמור ומטומטם ביותר. אי אפשר לחסל אף אחד ולהשמיד, ואנחנו לא... בטח שלא מיליארד נקודה 8. ודאי, ואתה כלום, אתה 7 מיליון מול 1.8. כל פעם שאתה מדבר, אנשים צריכים להבין, כל פעם שאתה מדבר על להשמיד מישהו, חושבים ישר להשמיד אותך. כי אתה כלום, אתה מבין? אתה החוצפן הזה, הקטן הזה, 7 מיליון, אתה מדבר להשמיד על מישהו, אתה מדבר על קצה הציפורן של מפלצת עצומה של 1.8 מיליארד, אתה מדבר על להשמיד על מישהו. והמפלצת מעניינת על מפלצות אחרות גם. אתה לא יכול לעשות שום דבר. אל תדבר על למחוק, ואל תדבר על להשמיד, ואתה בטח לא יכול להפציץ אותם, ואתה צריך להבין את זה. מה שכן אתה יכול לעשות, אתה עדיין, אני מקווה שעוד זה לא עבר לנו, אבל זה לא עבר לנו עדיין אנחנו יכולים לשלוט עליהם. את זה מקבלים, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו צריכים לכבוש, לא להרוג אותם, לא הורגים ערבים. מספיק להרוג ערבים, לא צריך להרוג ערבים. צריך לשלוט בערבים, באנשים, בארגוני טרור. אם הם היו מקימים מדינה, נניח כמו מצרים, אז בסדר, אז מצרים, אתה לא צריך לכבוש את מצרים, כי זה מדינה לצורך העניין, אוקיי? זה כלל ראשון שצריך להבין אותו. עכשיו, דבר נוסף מה רציתי עוד להגיד פה, אז דיברתי על הכללים האלה. התחלת למנות כללים, כן. כן, אז אמרתי, קודם כל, אנחנו צריכים להפסיק זה, וצריך לשלוט, נכון, ולא צריך, זה נכון. הרעיון אותך ממש כיף לאינטרנט לך, אני חייב לומר. תודה רבה. כנ"ל. דבר נוסף מאוד קריטי וחשוב. עכשיו, מה שיקרה כתוצאה מזה, הלחץ העולמי ירד ממך. זאת אומרת, העולם יתחיל לאט, ייקח זמן, אבל הרצון לראות בך דרום אפריקה עוד שנחסל אותך, ירד. כי אם העולם יחליט לחסל אותך, אתה גמור. תקשיב, אנחנו לא מבינים. אם העולם יגיע לנקודה שצריך לחסל אותך, אתה מת. ולא יעזור איזה צבא יש לך ולא כלום. אני מזכיר שדרום אפריקה הענקית קרסה, אוקיי? אפרטהייד קרס. אם חס וחלילה זה יקרה לנו ואנחנו ממש מתקרבים לזה, אין יותר ישראל, אוקיי? אנשים חושבים שאולי יבוא איזה זרוע אלוהים, לא יעזור שום זרוע אלוהים, אוקיי? אני כבר אומר לכם. זה הסכנה הכי גדולה שלנו, העולם, אוקיי? זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו נמצאים עכשיו במצב שאנחנו רואים מדינות מוסלמיות שהופכות למעצמות. חלקם הולכות להיות מעצמות גרעיניות, חלקם אתה יכול לראות את הכוחות העצומים של טורקיה ומצרים ואיראן ועוד מדינות, אוקיי? ויש להם כוחות ימיים אדירים. אנחנו לא מתכוננים לזה בכלל. אני מזכיר שטורקיה, לא הפסקנו להתגרות בה. כמובן, מי התגרה בה כמובן? זה נתניהו ושר הביטחון שלו, שהיה שר החוץ, שלא הפסיקו ללגלג ולצחוק על ארדואן, אוקיי? אני מזכיר שארדואן הזה כבר עכשיו בסוריה. וארדואן הזה, למשל, לצורך העניין, זו מעצמה אדירה, אוקיי? וההתגרות הבלתי פוסקת שלנו בטורקים, אוקיי? וכל המעשים שעשינו, דרך אגב, הטורקים לא שנאו אותנו במיוחד, דרך אגב, לפני זה. אני הייתי בטורקיה לפני שנה וחצי, הסתובבתי שם חופשי, אלנק מישראל, כולם חיבקו אותי, הייתי החבר הכי טוב שלהם. הסתובבתי בטורקיה 7 ימים לבדי בכל רחבי טורקיה, כל מיני רחבי טורקיה. מאז, שנתיים, מאז אחרי השנתיים קרה משהו, כן? היום אתה לא יכול להסתובב שם יותר. אבל אנחנו יצרנו כזו שנאה, ולסתור אצל המעצמה האדירה הזו שנאה, זה לא כזה דבר חכם. אני לא יודע מי זה ארדואן הזה, ואני לא יודע מה הוא יכול לעשות, אבל עוד שנייה הוא עכשיו על הגבול שלנו פה, אוקיי? אנחנו יוצרים לעצמנו אויבים גם באיזושהי צורה מאוד מדהימה. אז אתה צריך קודם כל להבין את זה, שאתה נמצא באיזשהו מרחב, אתה חייב גם להתחיל להתארגן, להיות כמו איזה מדינת צבא כזאת, אתה לא יכול להמשיך לחשוב שאתה באיזה הונג קונג, אתה לא בהונג קונג, אתה צריך להיות יותר כמו צפון קוריאה. לא דיברתי עכשיו על המצב, סליחה שאני משווה, אבל אתה לא צריך את קים ג'ונג איל, לא להיות קומוניזם כזה, אבל הרציונל שלך חייב, רציונל של הישרדות בכוחות עצמך. אין יותר מצב שצריך עכשיו להביא, עושים לך אמברגו נשק, אין לך נשק, אין דבר כזה. אתה צריך שיהיה לך להיות self-sufficient, כלומר, שהכל נמצא אצלך, אתה יכול לבנות, להרכיב וכו'. והמנטליות של אנשים צריכה להתאים את עצמה לזה, למנטליות של מדינת צבא. עכשיו, נכון, זה לא נעים. כל אחד מעדיף להגיד, אני רוצה להיות איש שלום, אבל מה לעשות? המציאות היא לא כזו, אוקיי? יכולת לחיות פעם ככה. היום אתה רוצה לשרוד פה, ואתה חייב, נכון, אולי חלק יעזבו, חלק יבוא, אני לא יודע מה. אבל אנחנו לא יכולים יותר לחיות ככה. אנחנו גם צריכים להבין, ועוד דבר חשוב לגבי המוסלמים, מאוד חשוב. לא רק שאי אפשר להרוג אותם.
הדבר הכי חמור, הדבר הנוסף חמור זה להתערבב איתם. אי אפשר להתערבב עם מוסלמים, אוקיי? כי הם אנשים חזקים פי 100 ממך. זו דת חזקה הרבה יותר מהיהדות. דרך אגב, יותר חזקים גם מהנצרות, לכן הנצרות גם לא יכולה להתערבב איתם. הדרך היחידה לחיות עם מוסלמים זה לחיות לצד המוסלמים, לשתף איתם פעולה, אבל לא להתערבב איתם. זאת אומרת שאנחנו נצטרך לחפש פתרונות, אוקיי? שגם בישראל עצמה, הם ערבי ישראל. בטח לא נערבב אותם כמו שבג"ץ. ברק הלא מה עשה? אהרון ברק ובג"ץ, מה הם עושים? מערבבים בכוונת האוכלוסיות, אוקיי? שזה דבר חמור לא פחות מהפגיעה הדמוגרפית, הערבוב הזה. אנחנו אסור לנו להתערבב איתם. אני מזכיר שב-48, היישוב שרד פה רק בגלל שהיה רצף של יישוב יהודי פה. אז הוא הצליח להילחם, לשרוד. אם אנחנו נתערבב איתם, כמו שאני מתחיל לראות פה בערי ישראל, אנחנו גמורים. זה חלק מהסיפור פה. נכון, אלה דברים לא נעימים, שהם לא פרוגרסיביים מספיק, וחלק יגידו שהם גזענים או לא יודע מה. מי שאומר שזה גזעני, שידע שהוא קוראת את ענף שהמשפחה שלו יושבת עליו. חד וחלק, אני אומר. זה הכל, זה הסיטואציה. לכן, אבל כדי להגיע בכלל למקומות האלה, אתה חייב בעצם ליצור פתאום משהו חדש לחלוטין של הנהגה, אחרת לחלוטין, זה ברור לחלוטין. הבן אדם הזה שיושב שם כרגע ושולט בנו, הוא ודאי זה לא מעניין אותו, אתה מבין? תשים לב שדבר מהדברים שאני מתאר כרגע, הוא לא פועל לכיוונים האלה, נכון? ותשאל את עצמך למה. שהימין ישאל את עצמו למה. זו השאלה. ואז נראה מה יקרה. לא, אני לא משתמע ואז נראה מה יקרה, לי ברור מה יקרה, אבל לי שום דבר לא ברור. לא, כי יכול מאוד להיות שאנשים ישאלו את השאלה הזאת ויגיעו למסקנות הפוכות ממה שאתה רוצה שיגיעו. לא, אני לא רוצה שיגיעו למסקנות בכלל, אני רוצה שהם יחשבו, אוקיי? ואין לי שום ספק, אני כבר אומר, שאנשים ודאי וודאי לא יגידו, וואו, איזה בן אדם מדהים, וואו, עכשיו שינו דעתנו. איש לא ישנה את דעתו. כבר אני אומר, איש, והוא לא ישנה את דעתו, למרות שאתה יודע, יש לי אפילו חברים שאני מדבר איתם, ממש חברים טובים וזה, מדבר איתם, ואני אומר להם דברים מסוימים, ואני אומר להם, תקשיבו, ייקח 10 דקות, שכחו מה שאני אמרתי. 10 דקות הם שוכחים מה שאני אמרתי. הם מסכימים איתי, אבל שוכחים. למה? כי אתה לא יכול לחיות בדיסוננס עם הקבוצה שלך. כן. זה לא על פרטים, זה על קבוצות. אני אומר את הדברים כדי שיהיו את האבני דרך, זה הכל. אני לא משלה את עצמי שמישהו ישנה. אבל ברגע שאבני דרך האלה ישבו באיזשהו מקום, ואיפשהו בתת מודע של אנשים, יגיע הרגע, אני מקווה, במהר, לא מאוחר מדי, שפתאום אנשים יהיה להם את הדרך לצעוד בה, אוקיי? זה הכל ניסיון לשים את האבני דרך, את הנרות האלה, כן, שזה בחתונה כזה, את הנרות בחתונה, שיגיע הרגע שאנשים יוכלו לצעוד לאורך הדרך הזו, זה הכל. כרגע אנחנו לא נמצאים שם. טוב, ובנימה זו, אנחנו הגענו לקצה. ממש תודה. היה באמת, אני לגמרי הבנתי למה כל כך ביקשו שתגיע. מקווה שמי שביקש עלה על שכרו. יכול להיות שהוא יתרגז שהבאת אותי, או לא חושב, יכול להיות גם. מצטער על זה, אבל יכול להיות. כנראה יהיו פה מגוון דעות. כן, מגוון דעות, כן, זה בטוח. נראה את זה. טוב, בכל אופן, היה תענוג. גם לי, דניאל, המון תענוג, מאוד נהניתי. שמח מאוד לשמוע. נתראה בפעמים הבאות.